בוקר חדש היא תוכנית סתירה. אין בדברים הנאמרים בה לפגוע בשום איש, ארגון, קבוצה או בעל חיים. בוקר חדש. טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב. בוקר אור. מה נשמע? בוקר טוב, מי ישן בכלל? נו. קצת ישנתי. את לא ישנת בכלל? איזה שעה וחצי. כי מה? כי לא, כי ברור כי מה, אבל מה היה באג'נדה? מה, כאילו, צפית באירוויזיון ואז מה? צפיתי עד הסוף. האמת היא, חששתי שנועה תזכה. כן, אני צריך ללכת לכיכר. וכבר אמרתי, טוב, מה, איך אני אגיע מהכיכר, מה אני אעשה? אני אקח את התיק איתי כבר. כל אחת סוחבת את התיק קטן. ממש. אשכרה, ראית עד הסוף? ברור, ברור שראיתי עד הסוף. אימא לכמה רגשות, אבל דווקא אני גמורה מעייפות, אבל בסוף שבוע זה הוויקנד הראשון שלנו, תום. כן, תכלס, זה הוויקנד הראשון. אני... זה פעם ראשונה מזה שנתיים שיש לי וויקנד שלם, כולל שישי, שבת, כי אני לא משדר אצל המתחרים יותר. נכון, כאילו התפנה לך שישי. התפנה לי, וגם ימי חמישי הייתי עסוק במה אני, כאילו בהתכוננות לזה. עכשיו לא, עכשיו אני ממש חמישי, שישי, שבת, יש לי סוף שבוע. ולעומת זאת תופת במהלך השבוע, מבחינת השעות, כן? נכון, לא, וגם בסוף השבוע אני עובד בלגדל ילדים קטנים, זה לא, אין מנוחה, באמת. אני בשוק שאתה חווית הטבה בתנאים. הטבה בתנאים. בדבר הזה. הטבה בתנאים איכשהו, כן. וואו, לא. תנאי הוטבו. אבל איך היה הוויקנד שלכם? ישנתי מלא, ישנתי המון, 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 המון. עד אתמול, וחבל שזה לא משחק מחשב, שכאילו נצבר. השינה נצברת, mm-hmm. ואז אני, החיים יורדים, ואז כזה שאני רוצה, אני שולפת את זה. לא, אני עייפה עכשיו, לא משנה כמה ישנתי. החיים הם כן משחק מחשב, הבאסה, שהמשחק הזה הוא סימס. סימס, כן, זה הבאסה. אתם יודעים לדבר בשפה של הסימס? This girl is vanishing, and the woman is that, and the diaganda is taraganda. יש גם את הג'יבריש, הרי מדברים. אז זה היה הג'יבריש. זה היה ג'יבריש. אבל אמרת משפט עם היגיון? זה רק בביטחון. זה רק בביטחון. לא, אני באמת כאילו, כמישהו שעושה את זה כבר לא מעט זמן, זה לא נצבר אף פעם. אי אפשר כאילו למלא את השעות האלה ככל שתשנו יותר, אולי רק אפילו תהיו עייפים יותר. זהו, זה... אבל אתה חושב שנגיד בגיל, לא יודע... 80, כשנסיים את זה, אז נשען איזה שנה במרוכז, נצא מפה, נשען שנה במרוכז ונהיה בסבבה. ולא תקום. ולא תקום. זה הליכה לישון כזאת היא בלי לקום. אני שאלתי טל כזה, טל, תגיד, מתי מתרגלים לדבר הזה? מה הוא ענה לי? שבועיים, שלושה? טוב, מה הוא ענה לי? חודש? 4 שנים. ככה אמר לי, אחרי 4 שנים. אני זוכר שלי לקח בערך 4 שנים, כי עד שכבר הייתי קם בסדר, כאילו. לא יכולת להגיד את זה לפני החוזה? מה? זה נורמלי? כן. לא, לא, זה קשוח, אבל כיף. אבל זה כיף. נו, מה לעשות, זה כיף. כן. אז יש כאילו המון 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 דברים לדבר עליהם, גם על האירוויזיון וזה, באמת הכל קרה בסוף השבוע הזה. אולי נעשה את זה כאילו מהלך שקוף מול המאזינים. על האירוויזיון נדבר אחר כך, בסדר? כן, בסדר. כי גם כאילו היה את העניין הזה של, אמנם במרכז סוף השבוע עבר יחסית ממש ממש סבבה, למרות שהיו כבר עדיין אתמול אזעקות בחולון וראשון לציון, כן. אבל כמות כזאת של אזעקות, אני הרבה מאוד זמן לא זוכר בדרום, אתמול ובשישי, בלי סוף, בום, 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 באמת הפגזות משוגעות, כל כמה דקות צבע אדום חדש, זה באמת כאילו היה, לא היה, אתה יודע, ואתה אומר, הג'יהאד הפאקינג איסלאמי, זה הכי ממש קצת נלחצתי מזה. אם הג'יהאד האסלאמי מסוגל לעשות כזאת כמות של... מה יקרה כשנלחם מול החמאס? מול חמאס. שכל הזמן אנחנו עסוקים שרק הוא לא יתערב. כן, בלהרתיע אותם בעדינות, כן. כנראה יודעים למה.
כי אם עכשיו ניכנס לזה סבב כזה קשה מול חמאס, כמה שזה היה עכשיו המון, וואו, כנראה מה שילך פה. כנראה הם יודעים את הכמויות האמיתיות שיש לחמאס. זה מאוד... עוד מלחיץ אותי. פיקוד העורף לא היה מאשר לאביב גפן לעשות הופעה אם זה היה חמאס. כן. תשמע, אני לא יודע, כי מצד אחד נכון, מצד שני ישראל, לפחות כך דובר צהל טוען וכך ישראל הרשמית טוענת, כן, השגנו הישגים מאוד מאוד משמעותיים מבחינת כוח האדם בג'יהאד האסלאמי. אז הבכירים שם חוסלו, וזה הפך להיות מלחמה, זה לא מלחמה, מבצע אישי. זה ממש היה משהו בוטיקי כזה, ברמה של לפגוע בהם אישית. הם גם זה מה שהם רצו במסע ומתן מול המצרים, תפסיקו כאילו שתתחייבו שלא יהיו חיסולים. כן. זה גם קצת ההבדל, אנחנו כאילו פגענו בהם ישירות ואישית, והם יורים טילים על אוכלוסייה אזרחית, כמובן. וזה סבבה לנו שככה נראה ההבדל. כאילו, סליחה שאני רגע לובשת כובע. פגענו גם בנשים וילדים. נכון. נכון, אבל זה דבר שפגענו בו, זה לא היה כל כך ממוקד. יחסית למבצעים רחבים שבהם באמת החמאס נכנס, ואז אנחנו ממש בהשתוללות על הרצועה, אז זה היה יחסית, סליחה, זה דבר נורא להגיד על מלחמה, על כל מלחמה אי פעם, אבל זה היה יחסית סטרילי, סליחה. דבר קשה להגיד, נכון, אבל בואי נגיד שהיו מבצעים שהמחיר האנושי ששילמו בעזה היה הרבה יותר גבוה. המחיר האזרחי של אנשים שהם לא... ובישראל. והכל הרי מכובס. בואו, קוראים לזה סיכלנו בכירים. לא סיכלנו, חיסלנו. סיכול, אפילו מבחינת הלשון העברית, זה משהו שאתה... מונע שיקרה, אוקיי? יש משהו... אתה לא מונע בן אדם. בדיוק, אתה לא מונע בן אדם שיקרה, כי הוא כבר קורה, וחיסלנו אותם, וזה סבבה שחיסלנו את הבחירי חמאס, בחירי ג'יהאד, אין שום בעיה איתם. נכון שגם נפגעו, גם עוד כינוי מכובס, בלתי מעורבים, כן? כי חס וחלילה להגיד חפים מפשע על נשים וילדים. או גברים ערבים שהם לא מחבלים, כן, כן, כן. ובהחלט צריך לזכור את זה. בהחלט גם האם בשיקולים של ההחלטות, שיש לך את המוזניים, וגם אגב, דובר צהל גם פרסם כל מיני סרטונים של שיגורים וחיסולים שלא קרו. שהתחרטנו, כן. לא, יש שם זה. כי היו יותר מדי בלתי מעורבים באירוע. נכון. כן, לא, זה כמו לבוא לאימא להגיד לה, את שומעת, אני חולה ומחלה קשה, והיא כזה, היא לא, סתם, אני בסוף לסבית. זה, אני לא חושב ששמעתי את ההשוואה הזאת אי פעם. בשביל זה אני פה. נכון. אבל... אלה תמיד החלטות קשות שאני מאוד שמח גם שלא, אני לא נמצא בסיטואציה של לקחת אותם, כי זה בסוף גם מספרים שיושבים מקבלים את ההחלטה אומרים, רגע, אם אנחנו עכשיו מורידים את האיש הזה שהוא בן מוות, לידו נמצאים עכשיו שניים או שלושה או שמונה אזרחים, ובתוכם ארבעה ילדים, יש מישהו הרי שלוקח את ההחלטה הזאת, וכשזה שמונה אני מניח לא לוקחים אותה, אבל כשזה שניים אומרים, אוקיי, יכול להיות שהתועלת בחיסול היא גדולה מהנזק ש... הרי זה לא יכול להיות סטרילי לגמרי. נכון, אבל גם בצד השני של המשוואה יש חיים, כי כשאתה מחסל את הבחירים האלה, אתה לוקח בחשבון שאתה מתחיל שרשרת של פעולות שבסופה אתה גם מציל חיים, כי אתה הורג את הרעים והרעים הורגים את הילדים שלנו, כאילו. כן, ואלה אנשים שהם פעילים בלקיחת חיים, עבודתם היא לקיחת חיים מהצד שלנו. הקריירה שלהם אפילו. משימת חייהם. זה קשוח, שוב, אלה החלטות שבאמת בסוף מישהו צריך לקחת אותן, ואני רוצה לקוות שעושים את ההחלטות האלה תחת שיקול של מינימום, מינימום של מינימום של פגיעה באנשים שהם חפים מפשע וילדים. כן, אני חושב שהדבר היחיד שאנחנו בתור אלה שלא מקבלים את ההחלטות האלה, אלא רק מלרלרים עליהן ברדיו, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות זה להבטיח שלכולם יהיה מקום בדיון הזה. גם למי שבא ואומר, חבר'ה, זה נשים וילדים, וגם למי שבא ואומר, חבר'ה, זה ביטחון. הדיון צריך להכיל את כל הספקטרום, אחרת בתוך החדרים שבהם מתקבלים ההחלטות, ההחלטות יתקבלו קצת אחרת. לגמרי. הרי אנחנו גם אוהבים להגיד שאנחנו הצבא המוסרי בעולם, ומדינה הכי מוסרית בעולם שמתנהלת בתנאים של כיבוש כאלה, בתוך כיבוש. בזכות הדיונים האלה על
זאת אומרת שההחלטות כאלה לא, זה לא הצבא הרוסי שפשוט משגרים וכאילו ימות מי שימות, שיש איזשהו דיון, זה בהחלט מאפשר להיאחז בדבר הזה של מוסריות. נכון. שאלה גם למה מלכתחילה אנחנו פה במבצע הזה. זאת אומרת, האם זה בגלל סקרים... אני אף פעם לא מתחבר לטיעון הזה של המבצע הוא מבצע פוליטי, כי זה טיעון שכל יציאה למלחמה מתרחשת בסביבה פוליטית, ובמיוחד במדינת ישראל שבה הסכנה של בחירות במרכאות היא תמיד מעבר לפינה, זה לא שיש פה עכשיו 4 שנים של שקט פוליטי, תמיד למי שמחליט לצאת למלחמה יש גם שיקולים פוליטיים בעולמו. כל עוד אני לא רואה ראיות לזה שהוא הולך כנגד עמדת מערכת הביטחון כדי לשרת את העמדה הפוליטית של עצמו, זה פשוט טיעון קל מדי להתמסר אליו בלי ראיות. אבל זה גם קול שחשוב להחזיק אותו. מאחוז? שחשוב, כי בסוף שאתה בוחן את התוצאות, מי הוא המנהיג שרק לפני שבועיים היה הזוי, מדרדר את המדינה לאבדון, נשלט ולא שולט, מובל ולא מוביל, התמסר לאיזה הזיה משיחיסטית הפיכתית של יריב לוין ושמחה רוטמן, ועכשיו פתאום הוא ניהל את המבצע בצורה שקולה וחכמה. שם הוא זורח. Which he did, אגב. לגמרי, לגמרי. וגם צריך לזכור שגם בתקופת הממשלה הקודמת, המבצע המאוד מוצלח שהם ניהלו בעזה, שוב, נורא ככל שזה יהיה לקרוא למבצע צבאי מוצלח, שבו נהרגים גם אנשים חפים מפשע, זה גם תרם לתפיסה של יאיר לפיד כמנהיג. לגמרי. ואני רוצה להאמין ששני המנהיגים האלה לא יצאו למבצע בגלל שזה, אלא שזה היה נזק היקפי. תראה, אני די בטוח בזה שזה לא בגלל. אוקיי? הרי בסוף יש את רמטכ"ל ואת השבק, ואם הם היו מרגישים, את ראש השבק, אם הם היו מרגישים שיש כאן ניצול פוליטי של הסיטואציה, כי רשימות של יעדים הרי תמיד יש. נכון, הבנק נאסף תמיד. כן, הבנק המטרות והצורך והמודיעין הוא כל הזמן נאסף. בסוף יש החלטה שהיא כן... פוליטית במהות שלה, האם לצאת למבצע או לא לצאת למבצע, זה גם מגיע עם דרגות בשלות מסוימות, אומר הרמטכ"ל וראש הבק, זאת העת לעשות את זה. במיוחד אם זה בא אחרי, שזה בא, בוא נזכור, זה לא סתם מהאוויר, זה בא אחרי מתחים קשים של הג'יהאד, לפני שבועיים, 100 רקטות שירו על העוטף, זאת אומרת, כן הייתה חייבת לעשות איזו תגובה. אז אני לא חושב שזה פוליטי במובן של מפלגתי, אבל זה גם בוודאי במישור הפוליטי, עכשיו כשזה נגמר, לא הזיק לנתניהו, בואו נגיד ככה. הוא במצב טוב יותר. נכון, זה לא הזיק לנתניהו, 100%. אגב, אחרי הפסקת אש, אז הם המשיכו לראות. כן. זה תמיד קורה, כאילו, זה מה שאלמוג... אפשר להבין למה? כי הם... אין שעון, אין? תראי. תראי. רולקסים. זהו, להגיד לך שהארגון הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני הוא מהארגונים הדייקנים ביותר ומאלה שהכי עומדים במילה שלהם, לא יודע אם יש להם את המוניטין הזה. לא הייתי עושה ביטוח של הג'יהאד האיסלאמי. שמע, אבל זה גם לא היה בעשר ודקה. לא, הם נתנו, הם נתנו. הם נתנו לתוך האירוויזיון. וגם אנחנו החזרנו, כן. כי זה גם מכמה דברים. א', כי כאלה הם, אוקיי? זה פשוט ככה גם, סליחה. מאחוז. וגם כי הרי זה לא איזה ארגון צבאי היררכי כאילו מדויק עד הסוף, כן? הם לא רעים, הג'יהאד במובן הזה, הם אבל... הם משתפרים, כן. מסבב, אבל בסוף יש לך את החוליה שיושבת בשיחים, ולפעמים ההוראות מהמטכ"ל לא מגיעות אליה בדיוק. או שמגיעות והם מחליטים, יאללה, כבר הרמנו את הטיל, כבר זה. אין מצב, אני לא משגר עכשיו. כאילו, זין ישבתי פה בשיחים עכשיו 3 ימים, אני לא אשגר את זה. בדיוק, 3 ימים אני בשיחים, אני לא משגר את זה. למה? כי היהוד זה, בגלל הציונים, שחדמו על הסכם. הם עובדים מהלב. הם עובדים מאיזשהו איבר. כן. ועוד שנייה מילה רק, כל הדבר הזה, הרי ברור שהוא הפסקה עד הסבב הבא. ובתקווה, או לא תקווה, שמי שלא מקווה שזה לא יהיה גם עם חמאס, ויהיו פה עשרות אלפי טילים. והבעיה הכי קשה
שאוקיי, מוצדק, הכל נכון, היה טוב לחסל אותם, היה זה, הכל מוצדק, הכל בסדר. אין שום ראייה אסטרטגית של התמונה הגדולה, וכל מה שאפשר לנהל פה, אומרים את זה אגב כל מומחי הביטחון, וגם אנשים אפילו מתוך הממשלה, אין ראייה אסטרטגית. הדבר הזה לא יכול להחזיק עוד המון זמן, שאנחנו רק הודפים ויוצרים איזה באפר חדש. כן, סבבים ועוד סבבים. והוא הולך ומתקצר אגב מסבב לסבב. כן, גם הסבבים אבל הולכים ומתקצרים, שזה גם דבר טוב. חכה עם חמאס. חכה שהבא יהיה עם חמאס. אין ראייה, אתה אומר אוקיי, כל זה יחזיק אותנו עד ש... עד שמה? עד שיהיה, לא יודע מה, המילים תהליך שלום הרי הם כבר כאילו נגוזו באמת אי שם בסוף המילניום הקודם. זה לא באוצר מילים. כי זה גם הפרטנר השתנה, וגם אנחנו השתננו. עם הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, זה כאילו, בשם הם לא מוכנים לשלום. זה כאילו יקראו להם ארגון לא רוצים שלום. כן, וגם בחמאס, באמנה הבסיסית שלהם, שהיא מנסחת את הדיון, שלושה הסעיפים הראשונים נדמה לי עוסקים באשמדת ישראל, או רק מקום לאישות אחת פה על זה. הכל נכון, אבל עדיין זה לא אומר שאנחנו לא צריכים כל הזמן להמשיך ולחפש את הפתרון האסטרטגי, את הראייה, את החזון, שלשם לפחות נלך, שכל הסבבים האלה יהיו בשירותו, עד שנגיע או נוכל, כי אחרי זה סתם פלסטרים, כל הזמן פלסטרים, ומי שסובל מזה זה אנשים בדרום, וילדים בדרום, וגם בצד השני. וגם העזתים, כן, לגמרי. ואביב גפן. ואביב גפן, אוי, אוי. מה דעתכם? כי אני חייב להודות שאני עברתי רכבת הרים רגשית עם כל הסיפור הזה, ושיניתי את דעתי כמה פעמים לאורך הסערת... טוויטר שהייתה בנושא, זה לא קרה רק בטוויטר, זה קרה גם באינסטגרם. ובפייסבוק. כן, זה התקיים הדבר הזה. אני בהתחלה אמרתי... זה יותר קהל של פייסבוק. נכון, הקהל של אביב גפן זה... לא, זה גם היה קצת באינסטגרם. זה היה קצת באינסטגרם. כן, קצת. אבל אני מסכים איתך, אני גם כאילו... כאילו בהתחלה אמרתי, מה הוא עושה? הוא מטורף? הוא התחרפן, כאילו, כמה היה שם? 40 אלף איש? 40 אלף, כן, גם אני בהתחלה הייתי ככה, כמו בצינור, לבטל את ההופעה, כתבו איזה סטטוס, לבטל נקודה את נקודה ההופעה. כן, אבל אז אמרתי עצמי, רגע, שנייה, הרי המבצעים האלה בעזה, בסופו של דבר, הם תמיד אומרים לנו שזה עניין של כמה מוכנות יש מצד העורף כדי לתת לצבא לזה, ואיזה מסר אנחנו משדרים אם אנחנו מבטלים את ההופעה, וזה אמרתי, אוקיי, סבבה, אז טוב שהוא קיים את ההופעה. אז ביטלו את הבקסטריט בויז. מה זה האיפה והאיפה הזאת ל-90s? אבל בקסטריט בויז היו בראשון, צריך להגיד, וגם שם זה יותר בטווח, ובאמת חטפו טילים אתמול מראשון. יכול להיות שפיקוד העורף, יש לו דירוג כזה... אולי במקום אזורים של צבע אדום, צריך להגיד לפי להקות שאמורים לה... לפי וניוז. כן, הם ידעו הירח ב... אני בהתחלה נורא התבאסתי גם כאילו שזה קורה, ואמרתי לעצמי, רגע, שנייה, בוא נעשה את התרגיל הכן של רגע להסתכל על זה מהצד השני. הרי אם זה היה אירוע של חרדים, איזושהי התכנסות, תפילה המונית, whatever, משהו בפארק הירקון, הייתי זועם על זה בטירוף, איזה חוסר אחריות, מה זה, ואם ייפול שם משהו, מה יקרה, וכוחות הביטחון צריכים להיות עסוקים בזה, ולא במקומות אחרים שבאמת הם נדרשים, וכו' וכו'. אז אמרתי, אבל א', זה לא קורה באמת, וב', התבאסתי שלא הלכתי. פשוט התבאסתי שלא הלכתי, לא שהיו לי כרטיסים, התבאסתי ששכחתי לקנות כרטיסים. כן. כי זה נראה לי הופעה מדהימה, והמון אנשים... אתה בחינמים, אבל... לא, אבל... אתה בחינמים. אני לא... זה לא כיף לבקש חינמים. אם היה נופל, היה זה, אני לא... לא אקטיבי, לא חינמי אקטיבי. אבל כל כך הרבה אנשים שאני מכיר, א', הלכו, ב', זה גם כאילו בתוך ה-DNA התרבותי שלי, כאילו בדיוק כל האנשים האלה שהופיעו שם. אז... כן. והבנתי שאתה הופעה מדהימה. כן. הייתה הופעה מדהימה, כן, חברה שלי הלכה, והוא העלה גם כל מיני אירוחים. כן, איפה הילד? מוניקה סקסטים האלה, נכון? כל ה-90s, ואני חושבת שאביב גפן, הוא טעה בזה שהוא לא הוציא אף הודעת יח"צ לפני ההופעה. כאילו, הוא יכל לסובב את זה ולצאת הרבה יותר טוב מהדבר הזה. להגיד, בואו נרים את המורל, לא ישברו אותנו. בדיוק. לא לתת לפרס לטרור. במקום להעלות את הילד זורר, תעלה ילד מהדרום, מה?
הזה. נכון, הוא עשה איחוד של עניין של זמן. כן, כן, כן. נכון. כן, היה יכול, והוא גם טוב בדברים האלה בשנים האחרונות. לא רק בשנים האחרונות, הוא תמיד היה מלך היחץ. תמיד. כן, אבל פעם הוא היה נורא נורא אנטי ממסדי כזה. לא מלך היחץ, מלך הפרובוקציה. כן, אבל הוא ידע בדיוק, והוא יודע היום איך לסובב את כלי התקשורת. זה המומחיות מספר אחת של אביב גפן אחרי הלחנה. זה כאילו, זה הדבר שהוא יודע הכי טוב. פשוט כלי התקשורת השתנו. פעם זה היה ידיעות אחרונות, והיום זה ישראל בידור. אבל הוא יודע איך ללהטט בכולם. למעשה מאז רצח רבין, אביב גפן הוא כאילו יקיר הממסד. נכון, אני חושב שהוא תמיד היה יקיר הממסד. פשוט הממסד, זה היה יותר קל לממסד, שמי שמורד בו זה אחד מבניו ולא... בדיוק, מי זה אביב גפן? זאת אומרת, כישרוני ושירים יפים וזה, אבל הוא כאילו... בית הגידול הוא הכי בגבוה ששם. נכון, אני חושב שבגלל זה הוא קיים את ההופעה בסוף, כי הוא יודע משהו שאנחנו לא אומרים בכל רם. שהג'יהאד האיסלאמי לא מתעסק עם אשכנזים. הג'יהאד, עד ישראל הראשונה. עד ישראל הראשונה, אנחנו נפגיז בדרום פה, אבל כאילו... השבוע אנחנו עם בנק לאומי. בלאומי מתחייבים לפתור כל בקשה בתוך יום. לאומי הכי נוח בשירות. ואתם מספרים לנו הבוקר על שינוי דרמטי שעשיתם תוך יום אחד. אוקיי? 24 שעות. ששינו לכם את החיים כאילו? שאתם אולי שיניתם לעצמכם את החיים, החלטה שלקחתם, דברים אבל שאפשר לספר אותם, כן? לא הפסקתי להשן. כן, ושזה גם לא תוצר של תהליך, אלא זה כאילו... בום. קרה משהו, הבנתי שמשהו ועשיתי את הדבר הזה. שינוי דרמטי, תוך יום אחד בלבד, מה היה השינוי? מה קרה? ספרו לנו ב-1-907-2-99-99 או בוואטסאפ 054-999-4399 1-907-2-99-99 בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר עם השירות הכי נוח, בחסות לאומי. בלאומי מתחייבים לפתור כל בקשה בתוך יום. לאומי הכי נוח בשירות. בוקר טוב לאור. בוקר טוב. היי אור. היי אור. היי, מה שלומכם? חולה עליכם. כפרה. תודה. תודה. אור, קבלי 300 שקלים לקניות במגוון רשתות. בלאומי מתחייבים לפתור כל בקשה בתוך יום. לאומי הכי נוח בשירות. ואתם מספרים לנו על השינוי הכי גדול והכי דרמטי שעשיתם תוך יום אחד בלבד. בבקשה, אור. טוב, אז השינוי הגדול שאני עשיתי זה בעצם שיניתי שם ושם משפחה ביום אחד. הפכתי מסבטלנה ירמולוביץ' לאור מורדוך. וואו. וואו. רגע. כן. כן. אז זה כלל בין היתר ניסויים. אז כחלק מזה... ניסויים למורדוך, אני מקווה, שזה לא היה by choice. כן. כן. דווקא הייתי מעריך מאוד, אם היית מחליטה על שם משפחה חדש, היה יוצא לך מורדוך. כן, אבל זה לא... מורדוך לא שרה. אבל את נשארת עם השם. כן, בדרך להחליף אותו עוד פעם. בגלל ניסויים או שאת חוזרת לירמולוביץ'? לא, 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 לא חוזרת לירמולוביץ' אף פעם. ירמולוביץ'. את יודעת אבל שפייסבוק... תמציא שם עכשיו? לא, גרנביץ'. את מתחתנת עם גרנביץ'? מגרנביץ'? כן. אוקיי. את יודעת אבל שפייסבוק לא ייתן לך להחליף שוב את השם, כאילו... פייסבוק לא נותן לי, בפייסבוק יש לי שם אחר בכלל. גם, כאילו, בכל פלטפורמה באינטרנט יש לי שם אחר. רגע, לא, לא, שנייה, זה טוב מדי, טוב מדי. קודם כל, תני לנו טיימליין. את היית סבטלנה ירמולוביץ' עד איזה גיל? עד גיל 19. יפה, ואז התחתנת בגיל 19? כן. עם גרנבסקי? לא, עם מורדוך. עם מורדוך. מורדוך. עם מורדוך, ואז גם שיניתי את השם הפרטי. ולמה מסבטלנה לאור? כי זה פשוט תרגום ברוסית סבט, זה אור. לא ידעתי את זה. אז בתרגום זה היה, היה לזה עוד גלגולים לפני כן, כי כשרק עלינו לארץ, אז ההורים שלי שלא חשבו שזה הגיוני לתת אותו שם לבן, כאילו לבן ולבת, אז הם שינו לי לאורה. ואני בכיתה זין שיניתי את זה לאור. אז רק רשמית שינית את זה בגיל 19, אבל כל דבר ועניין הכירו אותך כאור. כן ולא, כי עדיין היו מורים רוסים בבית ספר שנורא התעקשו לקרוא לי בשם הרוסי שלי. וואו. שדעת, זה כאילו סיפור של שמות, אבל בעצם זה סיפור של... זהות? סיפור של עברה כולו. גלות, זרות, קליטה, העתקה, טלטלות משפחתיות. כן, כן, זה ממש כל הדברים האלה ביחד. אז אוקיי, אז היית אור,
מורדוך, ואז כמה זמן הייתי מורדוך? עד היום, אני מחכה לתור. לא, בת כמה את היום? 31. אוקיי, ואז התגרש ממורדוך ומתחתנת עם... לפני 3 שנים התגרשנו, והתחתנתי לפני שנה עם גרנביץ', ועדיין אין תורים במשרד הפנים. יו! בגלל כל אלה שמוציאים דרכון? כן, כן. אז כבר אולי תשני גם את הפרטי, כבר את שם. אני חושבת לחזור לאיזה לאנה או משהו כזה, אבל בעלי לא זאת. לאנה זה שם יפה. מי לאנה? לאנה זה נייס. אני גם חושבת. על גרנביץ'? את צריכה לחשוב, לאנה גרנביץ', מה, זה נשמע טוב אחרי אור מורדוך. תגידי, זה לא באמת, זה קיצוני? זאת אומרת, כי אנשים בטח מכירים אותך מכל מיני תקופות בחיים. כן, לפעמים נגיד שאני נרשמת בכל מיני חברות ביטוח, או פתאום באה לשלוט איזה כל מיני דברים של פעם כזה, זה קופץ, ואז הם לא מבינים למה אין להם התאמה בין השם לתעודת זהות, וזה קיצוני בכל כך קיצוניות. זהו, זה באווירת המתחזים, כן? ממש. יכול להיות. אז איך, ופייסבוק לא נותן לך להחליף יותר את השם? בפייסבוק אני בכלל אור נתן. מי זה מרגיש? מה, אני מכירה את אור נתן, זה לא את. כן, אני. מי זאת אור נתן? למה נתן? כי אמא שלי, בשם משפחה הקודם שלה היא נתן זון, אז רציתי לפרגן. אז כשפתחת את הפרופיל הראשון שלך בפייסבוק, מההתחלה היית אור נתן? לא, הייתי ירמולוביץ', אבל אז נהייתי מורדוך בפייסבוק, ואז כשניתי לנתן. מבחינתך שמות זה המלצה? כן. אני ממליצה לך לקרוא לך אור. לא, היא פלואידית, פשוט השם שלה הוא פלואידי. כן, ניים פלואיד, מה שנקרא. כן. וואו. יפה, טוב, אור, ובכל זאת בחרת להיקרא כאור. פה. כן, אור בסוף זה מה שנשאר. אור, בסדר, אז קבלי את ה-300 שקלים שלך ותודה רבה. תודה, פזית. מה היא אמרה? סליחה, פספסתי את זה. זה אביה נפרדה ממנה בתור פזית. מאיה, בוקר טוב. בוקר טוב. היי, מאיה. אהלן. אם זהו אכן שמך האמיתי. זה שמי אמיתי, לא החלפתי אותו מעולם. מאיה, גם את מקבלת 300 שקלים לקניות. בלאומי פותרים לכם כל בעיה ביום אחד בלבד. אם לא טיפלו בפנייה שלכם תוך יום, אתם מוזמנים לשלוח הודעה לסיירת מנכ״ל בנק לאומי. זה בוואטסאפ 050-999-9988. זה בעצם 5 פעמים 9, 8, 8. צריך לקחת את המספר הזה ל-99, מה זה החגיגה הזו כן, פה? אני הייתי בטוח שזה זה, נכון? אבל זה לא, לאומי, הכי נוח בשירות. ספרי מה היה שינוי גדול שאת עשית תוך יום. יצאתי איזה לילה, התעמדתי חודש וחצי לפני חתונה, וחברה ואני יצאנו לאנשהו, והתחיל איתי מישהו. ותוך כדי ככה, לא תכננתי עליו שום דבר, הוא בכלל לא היה בסגנון שלי או משהו שעניין אותי. אבל כן נחתה על היוונה שהבן זוג שלי לא מתאים לי ושיש סיכוי כלשהו שבמהלך הזוגיות שלנו אני אבגוד בו. ובשל חזרתי הביתה ובשלב הראשון באותו יום אמרתי לו בוא נדחה את החתונה, היינו חודש וחצי לפני. וכיים אחרי זה הודעתי לו שאנחנו נפרדים. וכמה זמן הייתם ביחד לפני החתונה? היינו שנה וחצי וגרנו כמעט שנה ביחד. ואז בגלל שאותו, זאת אומרת, אבל בטח היו לך איזשהן מחשבות, לא, זה לא שהיית מאוהבת מעל הראש ונרגשת לקראת החתונה, ואז בא מישהו וטלטל את זה. אני מניחה שהיו כל מיני חששות וזה, אבל לקחתי את זה יותר בכיוון של החששות אולי מהחתונה או מההכנות או מכל הלחץ של זה. המחויבות, כאילו. כן. מאלה, מזל שזה קרה. תארי לך, כבר הייתם עם ילדים, נכון תמיד אומרים? כבר עם ילדים זה יותר קשה. אני בטוחה שמינו מתחתנים, הייתי גרושה עם ילד. כן. שזה לא דבר כזה נורא, כן? אנשים כאילו מסתדרים אחלה ולהיות זה, אבל יפה שהיה לך את הכוח להכיר בזה לפני. כן, וגם היא יכלה לשבור לו את הלב עוד יותר. זה נראה לי הדבר היפה פה. זה בא לו בהפתעה מוחלטת? זה בא לו בהפתעה מוחלטת, ובכלל לא ידע מאיפה זה בא, הוא עוד ניסה ככה הרבה, וחודש אחרי שאני קצת עזבתי את הדירה ועברתי לגור לדירה משלי, והוא עוד חיזר אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה. ואיך היה לספר לכל הסביבה שזה לא קורה? כי יש משהו אחד להגיד אנחנו נפרדים, ומצד שני, ומשהו אחר לגמרי להגיד אנחנו מבטלים את החתונה, בטח כבר היו חוזים, עניינים, אולם, קייטרים. היה הכל, היה אולם, הייתה סמלה בדרך, היה הכל, עמדנו לשלוח, כבר סגרנו הזמנות, היה...
הייתה הקלה מסוימת, היה מביך לחלק מהאנשים, הייתה הקלה מסוימת. אני חושבת שמה שהכי... לחלק מהאנשים הייתה הקלה מסוימת? לא, לי, לי, לי הייתה הקלה מסוימת לספר לחלק מהאנשים. לבחור מהבר, זה מאוד הקלה. אבל יש לי חברה אחרת שאמרה לי, אחרי שהודעתי לה שנפרדנו, היא אמרה לי, יו, חזרת אליי. כאילו כנראה משהו בהתנהגות שלי בתקופה איתו היה קצת שונה. כי זה תמיד גם הדילמה, אם אתה אומר לחבר טוב שהוא כאילו לא אותו בן אדם בזוגיות, הוא בן אדם מצד שני טוב לא, כאילו הזמן, מי אתה? נכון, יש את הדילמה עוד יותר מורכבת, כשזוג נפרד, האם אתה אומר לה, יופי, הוא היה על הפנים. הוא לא היה אז זה. אז איפה היית כל הזמן הזה? א', וב', מה קורה אם הם חוזרים אחרי שבועיים? הם חוזרים, ברור. בסדר, זאת האמת, עדיף, עדיף. סבבה, ואז עדיף. אתה שרוף, אתה שרוף. אוקיי, לפחות התנקטה. נכון. תודה רבה, רגע, הבחור הוא שהתחיל איתך, כאילו נהיה משהו זה, שזה סתם ביחד? היה... אנחנו לא בקשר, באמת שגם כל החברים כאילו הסובבים כבר הכי אשר התנתק. אני כן יודעת שזה אולי הפרט הכי הזוי, ושל הבת שלו קוראים מאיה. לא, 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 רגע, זה שהיית אמורה להתחתן איתו, או זה שהתחיל איתך? הייתי אמורה. זה שהתחיל איתי, לא, לא היה איתו שום דבר. שום דבר, הוא סתם היה... ניצב בחייך. NPC. הוא היה טריגר, אבל האקס, יש לו בת שקוראים לה מאיה. זה קצת מוזר. או, זה קריפי. כן, קריפי. אני מקווה שאשתו לא יודעת, כאילו, שהייתה עוד מאיה כזאת... כן, אני טובה מאוד. אני חושבת שהיא יודעת, אשתו יודעת שהוא ביטל חתונה. עם מאיה? ואז הבת עם מאיה, היית כאילו נותנת לזה לקרות? זה שם לא רעי, זה באמת שם מאוד יפה, אבל יש אחרים. כן, זה שלום חנוך? טוב, תודה רבה מאיה. תודה מאיה. ביי. למי ניתן 600 שקלים, האם לאור שהחליפה את השם שלה או למאיה שביטלה את החתונה שלה? אפשר גם לחלק, רק מזכיר את האופציה הזאת. אני לא אוהב לחלק, זה כן, מרגיש... כן, כל הכסף לאור, כי יש שם הרבה אנשים, הרבה אישיויות. להתחלק בין... שני, אבל מאיה עשתה צעד כאילו... צעד נכון גם. אבל שעשה לה טוב, הנה, הכל סבבה. גם לאור עשתה צעדים שעשו לה טוב, וכמה וכמה כאלה. בדיוק, ולכן צריך לחלק את זה בין כולם. טוב, יאללה, נחלק, בסדר. אז 300 שקלים לאור ולמאיה, רק בלאומי, בנקאי בזום, מתייעצים, חותמים, סוגרים עניינים, הכל תוך יום אחד, לאומי, הכי נוח בשירות. בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. טוב, יהיה גם אות, יהיה גם אות, אבל זה שבוע שני של... מרנדרים את האות. רוצים שנעשה, נעשה את האות רגע. זה, את האות? צוק וצוק. צוק וצוק. מניפיסטיישן. יאה. מה זה? שמה זה, בדיוק. זה... מניפסטיישן, אנחנו מדי שבוע מתחייבים על משהו ביום ראשון ברמה האישית, ובודקים אם אכן עמדנו בזה ביום חמישי. עכשיו, גם, כאילו, אני מודה שלא הייתי סגור לגמרי עד הסוף על המשמעות של המילה. לא, גם אני לא, אביה אביה. כן, אני כל פעם אמרתי את זה, ואמרתם לי, את בטוחה? ואני כזה, כן. ואז שלחת לנו כתבה ממאקו. ממאקו, נטח חוטר. מ-2022, מה שהוכח לי שזה לא מילה שקיימת, סופית. אני גם בדקתי את זה מסביב, זה כאילו באמת נהייתה נורא מילה כזאת של העת האחרונה, אבל בעיקרון זה כאילו לגרום למשהו שאתה רוצה או חולם עליו לקרות. נכון, זה קצת הסוד. זה מניפסט, כאילו שהוא פתאום יקבל איזה גשמיות. זה ריברנד לסוד. מה זה הסוד? הסוד, הספר גיסות הזה. של אם אתה מספיק רוצה משהו, נו זה היה להיט לפני 7 שנים. אתה צריך לדמיין משהו, אתה צריך לדמיין אותו. You have to wish it. אהה, לא מכיר. אתה מכיר. אתה מכיר את הסוד. אתה בטוח צחקת בנושא. כן, בהחלט. כבר שכחת, יואו, אתה כבר שכחת. כי גם כל העניין הזה של כאילו להתחייב למשהו שזה ביום ראשון ביום חמישי, זה גם הכי לא, כאילו, אני בעיקרון בז לאנשים האלה, כן? שמה? שמתחייבים על דברים ביום ראשון, אבל... ברור, ואנחנו יכולים פשוט כל פעם לא להצליח. לא. כפי שלא הצלחנו בשבוע שעבר. אז אני דווקא חייב להגיד שאני לקחתי, לא, הוא לא הצליח, הבת שלו הכשילה אותו בסוף. לא, אבל אמרנו שזה היה בגלל שהיא אמרה שיש לו הפרעת. לא, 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 לא. לא קיבלתי את זה, אני מצטער. אני לא הצלחתי, אבל אני דווקא כן רוצה להצליח. אני רוצה שנצליח. יאללה. יאללה, סיבוב חדש, שבוע חדש. בוקר חדש. מאזינים מוזמנים גם לקחת לעצמם דברים שהם רוצים לעשות ולראות אם יעמדו בהם ביום חמישי. מי מתחיל? תתחיל. אני, אוקיי. אני רוצה עד יום חמישי לעשות סדר, זה משהו נורא קונקרטי, כן? אין פה איזו החלטה הזה, אבל להצליח לעשות סדר בכל החיובים לשירותים הדיגיטליים.
שאני משלם עליהם. כי פתאום ירדו לי משהו כמו 300 ומשהו שקל לגוגל, כי אני משלם על האחסון של הגוגל וואן, איך שקוראים לזה, כל התמונות, יש לי איזה 2 טרה שם. 300 שקל לשני טרה, סליחה? זה לשנה. אה, אה, אה. ואז נזכרתי שבעצם להקסיד את המסלול השנתי, לא את החודשי וכו' וכו'. אז אמרתי, פאק, כאילו, פשוט שכחתי שזה קרה, הדבר הזה. ויש כל כך הרבה, כאילו, אפל, אמזון, נטפליקס, כאילו באמת... אז אני ממש עד יום חמישי רוצה לעשות, ונראה לי שאני כאילו משלם לכל כך הרבה דברים שאני בכלל לא משתמש בהם, לעשות בזה, דווקא בעניין הדיגיטלי הזה, כאילו ברור שיש עוד כל מיני ביטוחים וכאלה שזה עולם ומלואו, אבל אני לא מדבר על זה עכשיו, סדר בתשלומים לשירותים הדיגיטליים עד יום חמישי. אתה תגלה הפתעות. אני בטוח. למה אנשים משתמשים לך בשירותים הדיגיטליים האלה בבית. אה, כאלה? כמה אנשים? לא יודע, לא יודע. לא, תראה, יש לך 4 ילדים, אז הם רוכבים על ה... לא, ברור, אבל לא ברמת חלוקת יוזרים וסיסמאות. אתה לא מחלק, אתה לא נותן. מה קרה? את האמת שאני עשיתי סדר כזה גם, זה כיף. כן? זה כיף. כן, עשית בזה סדר, בדיגיטל? כן, זה ממש לעשות שיננית לכרטיס אשראי שלך. ממש. זה ממש תוצא. אני הסתכלתי על זה, אמרתי, לא יודעת, ופשוט המשכתי את חיי, לא יודעת. זה שלי, עד חמישי. Who's manifesting next? אני. אוקיי, כזה תכף הקיץ מתקרב, כאילו מתחילים להרגיש את זה, שהקיץ בא, ואני רוצה השבוע לא להזמין אוכל, גם לא אוכל בחוץ, כלום, כלום. עכשיו, יש לי לדבר הזה שם, זה כאילו, זה כבר קורה, זה כל שנה בערך באותה תקופה, אני פתאום כזה, אוקיי. רגע, למה זה שייך לקיץ בעצם? כי כזה מתחילים ללבוש קצר וזה, וכזה רוצים כאילו לראות קצת יותר... בקטע של אכן גופה. זה בקטע של דיאטה? לא של דיאטה, של בריאות כזה, וגם בקטע של חבר'ה, העובר ושב. עובר ולא שב. עובר ולא שב, בדיוק. אז מנסה להבין, ואני מסגרתי את זה בשם, זה נקרא קיץ סנה. את חייבת לקרוא את זה הקיץ של אביה. סליחה, זה פשוט צועק את זה. לא, זה עושה לי טראומות. מה? איך אפשר שלא? לא, אני מהמעצבנים. אני לא אביה, אני אביה. בסדר, אז אוקיי, זה המיתוג אחר. הקיץ של אביה הוא... זה יותר טוב מלחם בסיסים. כן, אבל אני לא, אבל זה לא רק אני. It's not about me. זה כזה קיץ סנה. כן, אני רוצה שזה יהיה לכולם. עכשיו, אתם חייבים להבין שאני לא בן אדם של תכנון עתידי. אין לי את הדבר הזה לעשות עכשיו פעולה כדי שאחרי זה יהיה לי משהו... לא קורה, אני מיד לפה, אני מיד לפה, אני לא, יש אנשים שכאילו מוציאים דג, כאילו מפשירים אותו. כן. מה זה הדבר? זה מטורף בעיניי, כמה שעות לפני. מי ידע שאני אהיה רעבה בערב? זה ממש מחשבה. אני לא יודעת את זה, לא ידעתי את זה. ולכן כשנוחת עלייך הרב, את מזמינה את האוכל. בדיוק, לא התכוננתי. יפה, אז השבוע את לא מזמינה אוכל. לא מזמינה. שנגיד רק בשביל לסבר את האוזן, נגיד בשבוע רגיל מראשון עד חמישי כזה, כמה פעמים היית מזמינה? בוא נגיד של חברה, היה בן זוג שעבד עבד בוולט, כזה במזכירות, בתמיכה, בשירות לקוחות. הוא עבד שם ויום אחד הוא בא ואמר לי כזה... אביה, מדברים עלייך בחברה. בדיוק. תודה שעזרת לנו לצלוח את משבר ההייטק. Q2 היה נהדר, אביה, תודה לך. את אוהבת להזמין. אז כן, אז ראשון עד חמישי, מה שנקרא. אוקיי. טוב, אני יכול לבקש מרחב בטוח ולא שיפוטי? כן. בסוף השבוע, ליאת אשתי שאלה אותי, על מה תעשה השבוע את ההבטחות, את המניפסטינג וזה? ואז אמרתי לה, את האמת שאני רוצה לנקות האוטו, הרבה זמן לא נקינו את האוטו, בפנים ובחוץ, אני רוצה לנקות האוטו, והיא אמרה לי, מהמם, יופי, מעולה, אחלה רעיון. אז עצרתי וחשבתי, ואמרתי, יש לי דווקא הבטחה לעצמי שהיא קצת יותר חשובה. אני רוצה לנהוג יותר בזהירות, כי אני לא, אני אומר עכשיו אמיתי, אני לא נהג אחרי, והיה לי איזה אירוע השבוע שנכנסתי למישהו לנתיב, והוא כילל אותי וצרח עליי בקטע שהייתי בטוח שהוא הולך לדקור אותי, ואת האמת הגיע לדקירה. באותו יום, מודה, הגיע לדקירה. אז אמרתי לי, את האמת, חשבתי את זה, שיניתי את זה, אני רוצה לנהוג יותר זהיר. והיא אמרה לי, אבל מה אם לשטוף את האוטו? הייתי לשטוף את האוטו, נכון? אז אני רוצה לנהוג יותר זהיר ולשטוף את האוטו. אני מקווה שאני אצליח. תגיד, הנהיגה לא זהירה שלך היא בגלל אובר ביטחון או חוסר ביטחון?
זה כאילו תום האגרסיבי יוצא מקליפתו על הכביש, או שתום ה... לא יודע מה, אתה יודע, חסר רגליים על הקרקע. אז לא, זה יותר חסר סבלנות. אני לא ממש אגרסיבי, כמו שאני חסר סבלנות, ואני תמיד מחפש, אני מהנהגים האלה שמחפשים לקצר בשתי שניות, וזה מאפן, אני אומר את זה במודעות מוחלטת, שזה מאפן מאוד, ואני ממש רוצה לשנות את זה. תקשיבו, לקח לי המון המון זמן להבין איך נכנסים לנתיב, כאילו איך עוברים נתיב. לא הייתי מסתכלת, זה היה כזה... טוב, יהיה בסדר, מישהו יראה אותי. אז אוקיי, בהצלחה. תודה. בהצלחה. לכולנו. בוקר חדש. טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב. בוקר טוב. מה קורה? בסדר גמור. טוב. כן. אז מדהים אותי, אני פשוט כל כך הרבה הרגלים מושרשים, אז זה שנשארתם באולפן בחדשות של 8. אה, כאילו לא עושים את זה? כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אתה יודע. אני עשיתי פיפי קטן. אני עשיתי, אני צריך את הקפה של 8. אני מרגישה שאני כאילו מאלה שנשארים בכיתה. אני נשארתי בכיתה. נשארתי לשבת פשוט. ואז אתה נורא מודאג כהורה, רגע, אבל למה את נשארת בכיתה? אין לה חברים בחוץ? מה, אין לו חברים? למה היא לא משחקת? זה גם לא שהוא עושה שיעורים. כן. כן, כן. לא, אני ככה רציתי להסתכל עוד קצת על, על כותרות מאתמול, כי... היה משהו אתמול? היה משהו, כן, היה קטן. משהו. היה איזה איבן. היה איזה תיק קטן. כן, נועה קירל. נועה קירל. גם הבטחנו, גם אני אומר שהוא ברמת השקיפות, הבטחנו כשדיברנו בשעה הקודמת על הטילים והפסקת האש, אמרנו ב8 נדבר על נועה קירל. נועה, כן, וכזה אין מילים. אין מילים. באמת שאין מילים, אגב. תקשיבו, גם שתדעו לכם שאני מסתובבת כזה, יש לי עליכם רמה על הגאווה הישראלית. מה, חצי גמר? תגידו עכשיו שלא מדובר בגאווה ישראלית. מדובר? הנה, הנה. את יודעת מה? סתם. את יודעת מה? גאווה ישראלית. אני... היי! עדיין חושב שיש אנשים שלא אוהבים את נועה קירל, וזה גם בסדר לא אוהב את נועה קירל, אבל... היא בהחלט מייצגת את מדינת ישראל בתחרות הזאת. בדיוק. ועשתה זאת בכבוד רב. בכבוד רב. וגם אני אגיד שהביצוע של אתמול היה בכמה רמות מעל הביצוע של החצי גמר, ובעיניי גם מעל רוב, אם לא כל הביצועים שהצלחתי לראות אתמול, כשצפיתי באירוויזיון. היא הביאה נאמבר מדהים. מדהים. זה הרגיש כאילו, זה לא באותו לבל. זה הרגיש כאילו הם עושים אירוויזיון והיא עושה משהו אחר. אבל גם זה גרם לה לעלות פתאום, גם באימורים, זאת אומרת, תחשבו שאנחנו התחלנו, היא התחילה, זה היה במקומות, מקום שביעי, תחשבו כאילו איך עלינו, זה הישג משוגע. זה די מדהים שההימורים מאוד חפפו את מה שיקרה, נכון? כל הטבלאות הימורים אמרו שוודיה, פינלנד, וישראל הייתה רביעית, כזה. נכון, זה היה קרב הקופסאות, זה כל הנאמברים שיש בהם קופסאות מעורבות, אז ככה קראו לזה, ככה מתגעו את זה. רב הקופסאות זה מצחיק. כן, כן. צרפת, נפלו שם, היו הרבה... רב הקופסאות, אגב, זה מה שקורה לי אצל אמא שלי ביום שישי. יום אחד בא לי לבוא לאמא שלי. שאתה מחזיר או שאתה לוקח? אני לא, את האמת שאני חייב להגיד שסתם רחבתי על הבדיחה הזאת, אני לא לוקח מאמא שלי קופסאות, לא מחזיר לקופסאות. חבל, מה? אין לנו את הנוהג הזה. אני חלום שלי לבוא לאמא שלי עם כל הקופסאות שהיא נתנה לי כל החיים. תקשיבו, זה משוגע. פשוט לבוא אליי יום אחד ולהחזיר את זה. ואת תמצאי מכסה לקופסא, אמא. את תמצאי את הדבר הזה. סליחה, אני עד היום, ואנחנו משפחה מתפקדת, מבשלת, אוכלת. אם הולכים לאמא שלי לארוחת ערב, אני חוזר עם קופסאות. ואתה מחזיר? ויש לי את השקית בארון של הקופסאות החוזרות, וזה מצטבר שם, והיא או לוקחת כשהיא באה, או שאני מביא לה את זה בפעם הבאה שאני מגיע. אתה טענת באוזני השבוע, בהודעת וואטסאפ, שאתה לא פדנט. אני לא פדנט. יש לך שקית של קופסאות חוזרות בארון, טל ברמן? קאמון.
כן, אני מקווה שגם מחזירים את הקופסאות לאילנה, ראיתם שאתמול לפני הגמר, אילנה קירל עשתה כזה קציצות דגים לכולם. איזה אישה מדהימה. את מבינה, זו גאווה ישראלית. נכון. זו גאווה ישראלית. נכון. נועה אגב, היא זכתה להיות חביבת הקהל בטיק טוק, שזה ההישג האמיתי. היה סיפור סביב זה שנתנו לה את הפרס הזה, שהוא פרס אמיתי, נכון? שמוענק בחירה רשמית כאילו של חביבת הקהל, וביקשו מהם לא לספר את זה לשאר העיתונאים או משהו. הייתה איזה קונספירציה. ראיתי, אני מודה כאילו שלא התעמקתי בזה, אבל שכאילו נתנו לה משלחת את הפרס הזה, אבל לא בנוכחות העיתונאים, משהו כדי שלא יסקרו את זה, לא... שלא יקנו. היה משהו, היה משהו כזה. די. ישר אתה הולך למחוזות האנטישמיים. שמים, כן. מעניין. לא, אבל זה קטע שהיא, זה בעצם, בשביל הקריירה המוזיקלית, זה ממש ניצחון אמיתי. זאת אומרת, זה האזורים שהם חשובים לה, לקריירה, לאישית. אז זה מהמם, ובכלל, להיות מקום שלישי, אגב, דץ ודצה, הם האחרונים שיהיו מקום שלישי. ואם מסתכלים על חלוקת הנקודות, הסתכלתי על הרצף, 12 נקודות דוזפואה מצרפת ומאיטליה, זה לא דבר של מה בכך. לא, צרפת תמיד אוהבים אותנו. אבל... צרפת נותנים לנו. צרפת נותנים לנו. אני חושב שבעת הזו שהאיחוד האירופאי מפנה גבו אלינו... אז בהקשר הזה, מה תגיד על אפס נקודות מגרמניה? מישהו פה שכח כמה דברים לדעתי. גם בהמשך לביצוע שבו הם עולים כסטן על הבמה עם אש וצרחות, נראה לי גרמניה צריכה לקבל תזכורת לכל מיני דברים שקרו בהיסטוריה. הם הרבה פעמים נותנים לנו כזה שתי נקודות. כן, שלהגיד כאילו לא אהבנו, אבל... תביאו משהו, תביאו משהו. לא, זה לא היה... אבל כעסו ממש על צוות השיפוט שלנו, אנחנו נתנו דוז פועה ללורין, לשוודיה. את האמת שזה מראה על גדולה שלנו, אני חייב להגיד על שזה... על ענייניות זה בשיפוט. זה בגרות ברמה גבוהה מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. אתם חושבים ששוודיה נתנה לנו דוז פועה? זה לא משנה. התשובה היא לא. נכון, אז לא משנה. חמש. אנחנו, זה מוכיח שיש שופטים בירושלים. אתה יודע מה? זה ממש. כן? זה תעודת כן? כבוד למערכת תעודת המשפט. תעודת כבוד למערכת מורשת המשפט. מורשת אהרון ברק. בול. זה, וזה יפה, אנחנו כן? צריכים כאילו לזה, לא את כל הטקטיקה, כי זה יופנה אלינו. בסוף אנחנו אלה, הרי לא הייתה מנצחת גם אם היינו נותנים לשוודים אפס. נכון, נכון. אז יצאנו אלה שנתנו... לא, יצאנו, כן? יצאנו שנתנו טוב. שנתנו למתחרים שלהם כן? את, את הכבוד. זה ממש יפה בעיני. אני שמחתי שהמכנסיים ירדו. ירדו, נכון? כי הייתה איזה פשלה עם זה בחזרה הגנרלית. חזרה, לא הצליחו להוריד. היה שם איזה רקדן שניסה ממש למשוך את זה בועחה סוטה בתחנה המרכזית. לא, אבל היא יצאה מלכה כי היא גם יזרה לו, היא כזה, כאילו משכה את הרגל, כאילו יזרה לו ברגע הזה שזה... לא יודע מה להגיד על הבת אדם הזאת, באמת, יש לה כוחות... של יוניקורן. של יוניקורן. מה זה? ואז אמרו שאחרי התקרית הזאת עשו חזרות על ההורדה של המכנסיים, וזה בטח הדבר המטופש בעולם. זה כזה, 3, 2, 1. סלאק. סלאק. מי לא החזיק כיס? מי לא החזיק כיס? בדיוק. נטע ברזילה יופיעה. נכון. שזה גם היה חמוד. שם אני כבר הייתי ישן. היא הייתה שם כאילו כמו האחות הגדולה של נועה. באירוויזיון היא כזה, יש סרטון שלהם, כאילו עושות כזה... קוקו דלאומה. זה לא קוואקו. לא, זה משהו... זה, כן, שרות את זה. ראיתי את זה על מיוט, אבל מה זה? I want to tell you, זה הייתי מהתנועות. והיא שרה את יוניקורן, והיא שרה את טוי, וכזה, זה מין משאפ כזה, והן משחקות, וכאילו צריך להעביר את הזמן עד שהשעה תהיה חצות. כן, אה? תראי, עד שהיא תעלה, זה אלוהים. זה היה מוזר, אני ראיתי את הסרטון הזה של נטע והיא עושות את הדבר הזה שפעם הבנות שלי ניסו ללמד אותי לעשות ולא הצלחתי לתפוס את זה, וזה פעם בא משמאל, פעם בא מימין, ואז שתי ידיים, לא, באמת לא הצלחתי. כשהיא יושבת ומשחקת את המשחק הילדי, ילדותי הזה, בביריות וגרביונים, זה היה קצת כאילו הלבוש המיני לעומת המשחק, המשחק הילדים הזה, זה קצת הקריפ אותי, אני מודה. כן, נכון. וגם היא כאילו קפצה על נטע כזה אחרי זה כשזה התפשל להם כזה, אבל... נו, אחות גדולה, אבל זה היה חמוד. אחות גדולה, יושבת איתה וזה. חמוד. כן, כן, זה כן, כאילו כן. הרגיש שיש לה כאילו גב, יש נכון. לה גב פה. יש לה אגב עוד גב, עכשיו חשוב, ג'יי קיי רולינג. נכון. פרגנה לנועה קירל. ג'יי קיי רולינג. איזה מדהים זה. זה באמת מדהים. זה מדהים. כאילו הסופרת המצליחה בהיסטוריה, היא גם...
תראה, זה לא היה פרגון כזה מכל הלב. היא כתבה בטוויטר משהו... Fair enough. בדיוק, זה כאילו... כמו שכתבים אומרים שיש לי טריגר מזה, צריך להגיד. לא, בסדר. זה מעולמות הצריך להגיד. חלום שלי שג'ייקי רולינג תפרגן לי בצריך להגיד, בסדר גמור. בדיוק, כי פרגון צריך להגיד מג'ייקי רולינג זה הכי כאילו אני מעולף על מישהו של מישהו אחר. ממש. זה... כי גם כזה לא השתגעת עלינו בגדול, אני חושב. אני לא יודע. אני אתמול ראיתי סדרה לפי הספר שכתבה ג'ייקי רולינג, נדמה לי סטרייקר, רואים לזה איך שזה. אוקיי. ראיתי את העונה השנייה, העונה הראשונה הייתה ב-2018 נדמה לי, או 16. סטרייקן. סטרייק. ופתאום גיליתי בסלקום אתמול שיש לזה עונה שנייה ושלישית, וסדרה שממש אהבתי. אשכרה. אז התחלתי לראות את העונה השנייה, את הפרק, זה סדרה מעולה ממש, כתבה ג'ייקי רולינג, ואיזשהו שלב היא אומרת למישהו, כן, עושים את זה, אחת הדמויות אומרת לשנייה, אנחנו נעשה את זה ככה, נשתלט על זה בשיטת ה-West Bank. אוקיי. West Bank, הגדה המערבית. טרנספובית מלוכלכת. בדיוק, מה זה שיטת ה-West Bank? ואז הוא מפרט שם, בהתחלה בונים איזושהי התנחלות לא חוקית, ואז מגדרים אותה, ואז הצבא מגן על זה, ופתאום זה נהיה שטח שלך. אוקיי. רגע, שנייה. קודם כל, איזיית, נכון. עובדות. עובדות בשטח, ברור. גם לפי החוק ברגע שיש אנטנה וגדר, אז כאילו זה, זה כבר שלנו. אבל... אבל זה הרגע כזה של, אתה יודע, אתה לא רוצה... אתה לא רוצה שהיא תמשיך עוד משפט. כאילו, למה את יודעת יותר מדי את האמת? זה, אבל היא פרגנה. אבל פרגנה, פרגנה, ואמרה באמת, כאילו, הייתה... מגיע, מגיע. אגב, נתנה הופעה נועה. בעיניי, בשיר של אורין, התביעה היא מחכה. הם להקת אבא. הם מחכים עם התביעה לשיר שלו. נכון, זה מתחיל כמו... The winner takes it all. אבל... אחד לאחד. הם גם אוהבים כסף, הם לא יוותרו על... ברור, לא, הם מחכים, הם חיכו לשחייה. הם ישלחו הולוגרמה לבית משפט, זה נחמד. אפילו לא צריכים לשבת שם בעצמם. אני אגב, הייתי בהופעה הזאת של ההולוגרמה, של אבא בלונדון, זה אחד הדברים הכי מדהימים שראיתי. כן, אני דיברתי על זה פה ארוכות. אתה, זה דברים האלה שמערערים לך את האחיזה במציאות, כי אתה בסקפט, אתה אומר הופעה של הולוגרמות, אבל זה נראה כל כך טוב ברמה שאם לא הייתי יודע שאני צופה בהולוגרמות, לא הייתי קולט שאלה הולוגרמות. וואו. כי אתה יושב קצת, זאת אומרת, ישבתי 20 מטר, גם לא כזה רחוק, 20 מטר מהבמה, וזה לא יאמן, זה, ואז אתה נגמר שיר הראשון, ואתה מוצא את עצמך עומד ומוחא כפיים. ואז אתה אומר, רגע, אני מוחא כפיים לאור. לתאורה וזה נראה אמיתי ואז אתה משחרר את כל מה שאתה יודע על המציאות ואתה מוצא את עצמך רוקד ושר מול פנסים ואתה מוחא להם כפיים, אתה מודה לפנסים זה מדהים וזה חובה כל מי שבלונדון ללכת להופעה הזאת של אבא ובכלל כל מי שיכול להגיד מילה טובה לגופי תאורה בלי קשר, תמיד זה לדים, זה חסכוני, זה אקולוגי ממש, אני גם חושבת שנועה הם שינו אגב את התאורה בנאמבר, מהוורודים סגולים, היה שם פתאום שינוי תאורה לכחול לבן, שזה היה שינוי גם של כזה רגעים אחרונים, ולדעתי היא לקחה את הצדך, ברמן. אמרת שהחיוך שלה בסוף הוא קצת קריפי. נכון. אז היא שינתה את זה. היא שמרה את החיוך הקריפי רק להתחלת הביצוע. כן, והיא כזה התפרקה, היה לה מין כזה... הבאה כזאת של בכי והתפרקות, שכמובן הפכתי לסטיקר בוואטסאפ, כדי להביע רגשות להמשך. כן. אבל אני חושבת שזה מה שהעלה אותנו למקום שלישי. זה מה שגרם לנו לעלות באימורים. הרגע שהבחורה המושלמת הזאת, שנייה, נסדקת. כי אני יכול לדמיין איזו, ועם כמה שהיא מקצוענית, ובאמת, זה לא יאמן, כאילו, שגם אפילו בגיל הזה, החזיקה את כל הדבר הזה על עצמה, בביטחון, והופעה, באמת, ושאלה, אתה מבין ששנייה, עברנו את זה. נגמר, ממש. והכל צונח ככה, ואתה משחרר את הרגשות, ו... ממש. ווואו. המנהלת דיגיטל שלה, אגב, אמרה בסרט של נועה בדרך לאירוויזיון, חלק ב' שהיה מעולה, אגב, הוא היה ממש מעולה, אז היא אמרה, אין, וביום חמישי היא כבר מופיעה בבת מצווה. די. וואו. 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 The power of... ויוניקורן. הבמה הגדולה באפולה. כן. וואו. אני מודה, אני אחשוף את זה. גילמתי אתמול את עצמי בצורה מושלמת,
ולא, לא ראיתי פריים מהאירוויזיון, פשוט קרסתי לפני. אני ממש נשארתי כדי לדבר על זה פה. אני יודע, זה כאילו חוסר מקצועיות מצידי, רק ראיתי כזה ברשתות אחר כך. נכנסתי למיטה, אמרתי, אני אראה כזה בזה, ונפלתי כאילו, ראיתי רצף של סרטונים, למה אני רגילמתי עצמי? כי ביום שישי נדמה לי גוגל שחררו את הליין, בישרו לעולם במסיבת עיתונאים על הליין של הטלפונים החדש להם והמוצרים החדש להם. ויש שם איזה טלפון שאני ממש רוצה, את הגוגל פולד, אני שוקל מעבר לאנדרואיד אחרי שנים שוב. אתה רוצה לסגור שיחות עם הלכי. זה מה שאתה רוצה לעשות. לעבור לממתינה באמצע בלי לדעת שזה מה שעשית. וישבתי והתאבססתי על סרטוני יוטיוב של הגוגל פולד החדש. אמרתי, אני חכה שיתחיל הרוויזיון, בשלב נפל עליי הטלפון על הפנים ונרדמתי אל תוך הלילה. ואם אני חושב על זה, אם זה היה הטלפון החדש של גוגל שהוא מתקפל, זה היה גם כבד ופוצע אותי. אז אולי טוב שלו. מה, איזה שיר אנחנו נשמע עכשיו של נועה קירל? מדברים. שיר שבאמת אומר הכל. זה השיר הראשון שלה. זה פשוט הלם שזה השיר הראשון שהיא בחרה לשיר. לא, היא ידעה, היא ידעה. היא ידעה. היא ידעה. היא ידעה הכל. חוזרים עם בנק לאומי. בלאומי מתחייבים לפתור כל בקשה בתוך יום. לאומי הכי נוח בשירות. אנחנו מבקשים שתספרו לנו הבוקר על השינוי הכי דרמטי שעשיתם תוך יום אחד בלבד. שינוי משמעותי גדול, שהוא גם לא היה קצה של תהליך, אלא בום, משהו קרה ופשוט עשיתם שינוי גדול בחיים שלכם. זה יכול להיות בכל תחום. 1-900-72-99-99, או בוואטסאפ, 054-999-43-99. אז שינויים דרמטיים שעשיתם תוך יום אחד בלבד, 1-900-72-99-99. בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר עם השירות הכי נוח. בחסות לאומי. בלאומי מתחייבים לפתור כל בקשה בתוך יום. לאומי הכי נוח בשירות. אמיר, בוקר טוב. בוקר טוב, טל, מה שלומכם? בוקר טוב, אמיר, מה עניינים? אמיר. בסדר גמור. אחלה. אמיר, קבל 300 שקלים לקניות במגוון רשתות. בלאומי פותרים לכם כל בעיה ביום אחד בלבד. אם לא טיפלו בפנייה שלכם בתוך יום, סיירת מנכ״ל בנק לאומי זמינה לכם בוואטסאפ 050-99-99-988. לאומי הכי נוח בשירות, ואתם מספרים לנו הבוקר על שינויים דרמטיים שעשיתם תוך יום אחד בלבד. ספר, אמיר. תודה רבה לכם. טוב, אז אני אתחיל עם זה שאני אגיד שאני קרניבור מלידה. כן. כל חיי אכלתי בשר בצורה לא נורמלית. אני, אשתי באה ממשפחה של ארגנטינאים, אין דבר כזה שלא אוכלים 5 קילו בשר, משפחה, נהנים, משתוללים עם הבשר. הגיע יום שעלה סרט נפלא לנטפליקס. הסרט הזה בעצם ציין והציג את כל המבט על כל תעשיית המזון ותעשיית הגידול של בעלי החיים וכזה. לא משנה, אני לא אעלה את כולם בפרטים. ובאותו רגע אני הבנתי שאני לא מסוגל יותר לאכול את הדברים האלה. איזה סרט זה? אתה זוכר איך קראו לו? הסי פייז הזה, על הדגים, שהוא נוסע ליפן. ליפן, שם איך שהם מתעשים את הדגים והכלובים העצומים האלה והעמסות על הספינות וכו' וכו'. נכון, נכון. וכל הצייד שסובב סביב הדבר הזה, ואני בכל חיי צללתי, וזה אחד הדברים שהכי הפעימו אותי, כל עולם הטבע של הים. אף פעם לא אכלתי דגים לפני זה, אבל ברגע שראיתי את זה, זה גרם לי במיידית לעצור גם את כל העולם של הבשר. אז דווקא מהדגים זה הגיע לך. כן, אני תמיד חבבתי מאוד את העולם של בעלי חיים הימיים, וכתוצאה מזה שראיתי כמה מתעללים בהם, זה גרם לי לעצור את כל העולם של ההתעללות עבורי לפחות, בבעלי החיים האחרים. לא קטע של מטיף, אף פעם לא הטפתי לאנשים אחרים. עם הזמן, אחרי הרבה מאוד, לא יודע, כבר זה 3 שנים, מדי פעם אני כן חזרתי לאכול אוף, אבל אני עדיין מאוד מאוד קשה לי עם הבשר.
וזה אחרי שבעצם באמת כל החיים שלי אכלתי בשר בצורה... אוף אתה אוכל? די רציני. כאילו לפעמים? מדי פעם. כי אוף זה ציפור? ממש מדי פעם. ופרה זאת חיה. נכון, נכון, נכון. לא, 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 לא. גם וגם, וגם תעשיית העופות היא נוראית. אולי אפילו יותר מתעשיית הבקר. תעשיית הבקר היא נוראית, אבל היא מזהמת, היא אחת התעשיות הכי מזהמות ופוגעות בכדור הארץ. תעשיית העוף, בגידול של העופות עצמם, אני חושב שאני מכיר הרבה אנשים שאתה ביקרת בלול תעשייתי כזה, לא כזה של תרנגולות חופשיות, פרי ריינג', אלא המקום שהן דחוסות בו, שהן מחרבנות על עצמן ומזריקים להן אנטיביוטיקה בגלל הזיהומים שהדחיסות הזאת יוצרת, ואז אתה מקבל עוף כאילו שלא ראה אור יום בחיים שלו, והוא נפוח מסטרואידים ושיט, ולא עומד, נפוח מכדי לעמוד על השלד והרגליים של עצמו, אז הוא קורס פנימה, חי בתוך הצועה של עצמו. כן, אני יכול להמשיך עם זה. אני לא טבעוני. אתה לא טבעוני, טל? לא, אבל אני אוכל מעט ככל הניתן. אז בסופו של דבר חשוב לי גם להגיד, אני לא מעניין של הבעלי חיים, אלא באמת ממה שזה עושה לכדור הארץ, וזו הסיבה שהבקר זה מה שהפחתתי באופן מוחלט, בדיוק כמו שטל אומר, וזה בעצם, זה השינוי שעשיתי בין רגע. זאת אומרת, דווקא הסרט על הדגים גרם לך להפסיק לצרוך בקר? כן. כן, כן. שזה מוזר, כי בדרך כלל, אני לא צמחוני, אבל צמחונים בדרך כלל, כאילו, אם יש להם כוכבית, היא על דגים. זאת אני. אני הבחורה הזאת. כי גם דגים, כאילו, עם כל הכבוד. בואו, הם... דווקא הדגים פשוט אף פעם לא היה לי. אני אף פעם לא אכלתי דגים לפני זה. כל התעשייה של פירות ים כן הייתי אוכל, כי אני לא שומר, אבל גם את זה עכשיו הפסקתי. וכן, זה פשוט משהו שעשה לי לא טוב, לראות מה זה עושה בכדור הארץ. יש לי קטע ובין רגע עצרתי את זה שאני במסעדה וכאילו אני אוכל לדגים, אבל לפעמים מביאים את הדג עם ה... עם הפנים, עם הראש. זה נורא. ואני מבקשת... עם הבאות והמחשבות. כן, בדיוק. ואני מבקשת לא להביא לי את זה עם הראש. את אומרת למלצר? אני אומרת למלצר, ואז למלצר... אני רוצה מנה צבועה, בבקשה. בדיוק. לא. אני רוצה מנה מוכחשת. בדיוק. סליחה, אני נותנת את שלי שם. אני... צמחונית. נכון, וגם אי אפשר... אני באמת חושב שאי אפשר להיות פנאטי עם שום דבר בסופו של דבר. אם יש לך את המודעות, צמצם, תוריד, מה שזה, אבל ברגע שזה גם נהיה... אבל כל אחד מה שעושה לו טוב, כן? שהמלצרים אומרים לי כזה, אנחנו רגע נשאל. כי זה כאילו בקשה שצריך לשאול אותה. לאשר את האשר. לאשר, ולפעמים זה לא מאושר. וואלה. כן. אז פשוט לא, כשמישהו יחתוך לך ויעיף. כן, אז מייט זוגתי שתחיה, לוקחת לי שאני לא אראה. זה לא קיים. אמיר, תודה רבה. תודה לכם. ביי, בוקר טוב. רינת, שלום. שלום, בוקר טוב. היי רינת. היי רינת. היי כולם, היי טל, היי ביאר, היי טוב. מה קורה? צריך להגיד לכולנו כזה, היי. כן, זה ארוך. בסדר, שר היי כללי. זה כאילו אנחנו משרד עורכי דין. היי שוסטר את שוסטר את דוידסון. מעניין שבחרת בשמות אשכנזים. מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין. 300 שקלים גם לך רינת, לקניות במגוון רשתות. רק בלאומי, בנקאי בזום, מתייעצים, חותמים, סוגרים עניינים, הכל תוך יום אחד. לאומי, הכי נוח בשירות. ספרי, רינת, איזה שינוי את עשית בתוך יום? תודה, תודה. חוץ מלעבור לדבר בספיקר. רינה, היי. בואו ניתן לכל המדינה. זה גם ספיקר שהוא בחדר אחר. כן, כן, לא, זה קולט לי. היא משנה את קולה. כן, רינת. כן, אז שומעים? כן, מעולה אפילו. אני למדתי, הייתי סטודנטית בתל אביב, גרתי בתל אביב כמה שנים, שנות ה-20 לחיי, והייתי צריכה להגיש עבודת סיכום של קורס, של הכתיבה האקדמית. כמובן שדחיתי אותה לרגע האחרון, זה היה עבודה עם דדליין כזה, עבודת בית שצריך להגיש עד 12 בלילה או משהו כזה למרצה. כתבתי את העבודה, עבדתי עליה מלא זמן, שנאתי כל רגע, ובסוף, בסוף, בסוף של העבודה, בשלב של הביבליוגרפיה, סימנתי את הביבליוגרפיה כדי למחוק משהו, בטעות סימנתי את כל המסמך,
לא ידעתי שעשיתי את זה, ולחצתי דליט. רגע, אבל אנדו. אפשר אנדו, קונטרול זה, מה? לא, מרוב, הייתי באלם, הייתי רצותק, הייתי כאילו ממש כבר גמורה, וכאילו עשיתי וידוא הריגה, ויצאתי מהמסמך. מה? כזה. מה? שמור שינויים? כן, זה פעולה לא רציונלית. זה כל כך הרבה לחיצות, צריך לעשות כדי לצאת ממסמך, נגיד שתיים, אבל... בשלב הזה זה הרבה, אבל... אבל שאת רואה שזה נמחק לך, עדיין יצאת? לא ידעתי שזה נמחק לי. חשבתי שמחקתי רק את הביבליוגרפיה. כן. זה היה איזו תגובה היסטרית אימפולסיבית כזאת של... שיט, אוי, לא. אוי, אני אצא. אולי אני אחזור. למרות שיש דרכים, אני חושב אפילו לשחזר איזה... תלוי מתי זה היה, מתי זה היה. ניסיתי, אני זוכרת שהתקשרתי אפילו לאיזה אקס שהיה לי, שהיה גאון מחשבים, אמרתי, אני... יו, הפעלת את החבר, את האקס. אני לא רוצה שום דבר, זה רק הוורד. אין תמיד חוזרות בשביל הוורד. הוא בטח זכרוח שמה. ו? לא קרה, לא הצליח לשחזר. ישבתי, אני זוכרת, בדירה 15 מטר שלי בתל אביב על הרצפה הבוכה. יו. ולא רוצה קשר עם התחום, לא רוצה קשר עם העיר הזאת, לא רוצה קשר. אני עוזבת מחר. אני זוכרת שקמתי בבוקר עם, או שכבר בלילה, אמרתי, אני עוברת צפונה, אני עוברת לגור. איפה שמסמכים לא נמחקים. אין שם מסמכים, הכל בכתב יד. לא, האמת, אבל... עברתי לטבעון, החלטתי ללמוד חינוך מיוחד, כזה, אבל ממש ברמת הבוקר כבר בדקתי מכללות, אם לא באותו הזה, גם לא היה לי, כאילו, לא יכולתי להתמודד עם לדבר עם המרצה ולהגיד לה שזה משקרה. אז עשית לה גוסטינג פשוט. מחקת את החיים שלך, פשוט מחקת את החיים שלך והתחלת מחדש. זה הדלתות מסתובבות. אבל ברור שזה לא בגלל הוורד, זאת אומרת אולי זה היה הפטיש האחרון על הראש, אבל הדברים האלה רצית וחשבת והתבשלת בתוכם קודם, לא? לא ממש. לא יכול להיות שזה רק בגלל המסמך שנמחק ששבר אותך, זה לא הגיוני. אני אפילו אעז להגיד שהתת מודע שלך מחק את כל המסמך וסגר אותו אחרי זה. אבל זה בהחלט התאחד. ברור שזה היה הקש, אבל לא הייתה שום מחשבה ממש כזאת ספציפית של אוקיי, אני אעבור בצפון, כן, כנראה כבר היה לי לא כל כך טוב בעיר, לא מצאתי את עצמי, הלימודים היו לו משהו. לפני כמה שנים זה היה? זה היה, וואו, היום אני בת 40, להיות 23 נגיד. ומה למדת? במה זה היה עבודה? זה היה חלק מקורס כזה של כתיבה אקדמית, למדתי פילוסופיה ובי-איי כללי. אה, בסדר, לא צריך. איבדנו פילוסופית. ממש. זה חלק, לא תדעו, לאן זה היה לוקח את העולם. כן, זה ממש דלתות מטורף. היום אני בחינוך המיוחד, השלמתי את התואר הזה, או לא שלמתי אותו באותה מכללה, עוד עברתי אחר כך עוד הלאה, עוד צפון על עצמי. רחוק יותר תל חי. כן. אבל בסוף אחרי כל... סיימת תואר בחינוך מיוחד? סיימתי תואר בחינוך מיוחד, כן. ואיפה את גרה היום? בכפר סבא, חזרתי לאמריקז. ומה עם הפוסט טראומה מאופיס? האם עברת לגוגל דוקס? זו השאלה. בדיוק, האמת שכן. נכון, כשגיליתי את העולם הזה כבר שום דבר לא נמחק. רינה, תודה רבה. בכיף. יאללה ביי. למי ניתן 600 שקלים נוספים? האם לאמיר שהפך להיות צמחוני בגלל שראה סרט בנטפליקס, או לרינת שפשוט העתיקה את חיי הצפונה, שינתה מסלול אקדמי, עשתה קופי פייסט, זה קאט, יותר קאט פייסט, זה קאט בלי הפייסט אפילו. אני הייתי הולך על רינת. יאללה, אז 600 שקלים נוספים לקניות במגוון רשתות. בלאומי פותרים לכם כל בעיה ביום אחד בלבד. אם לא טיפלו בפנייה שלכם תוך יום, סיירת מנכ"ל בנק לאומי זמינה לכם בוואטסאפ 050-999-988, לאומי, הכי נוח בשירות. בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. אז תחת אש של השבוע האחרון עוברים כל מיני דברים רעים מאוד מבחינת כסף, חלוקתו, ואפשר היה ככה להחליק את זה מתחת לרדאר, כי כולנו היינו עסוקים בזוועה ובטילים ובפחד. אז חשוב להדגיש את זה, חשוב לראות את זה, וחשוב להבין לעומק מה קורה שם בדיוק. מתן חודורוב, חדשות 13, בוקר טוב. אהלן חברים, בוקר טוב. מי נובח? יש כלב שנובח? כן, כן, אני בגינת כלבים, בסיבוב היומי עם בלה, לפני שאני יוצא לעבודה. יאה. כל בוקר שלי.
אז קודם כל דש לבלה. כן, היא שומרת על הדמוקרטיה, נכון? אני טוב, בקופה. היא מתנגדת לחוק הארנונה? לא הצלחתי לחלץ ממנה התייחסות מדויקת לנושא עד כה, אבל יש לי תחושה שעצם תעשה את כל ההבדל בין צליחה להתנגדות. אז בוא ספר לנו מה קורה, כי יש גם את עניין הארנונה, גם עניין של תוספת תקציבים שככה ניסו להעביר אפילו בלילה הזה. כן, באופן כללי יש כאן מחטף בחסות הירי של הג'יהאד בסוף השבוע ובחסות צלילי האירוויזיון. הממשלה מקבלת לידיה בסוף השבוע האחרון את חלוקת הכספים הקואליציוניים המלאה, המדויקת, שקודם כל חורגת מהתקציב ששר האוצר סמוטריץ' קבע. במקום 12 מיליארד וחצי שקלים שאושרו במקור, גדלנו בעוד מיליארד ו-200 מיליון שקל. זה רק לכספים הקואליציוניים, כן? ברור, ברור. אבל זה דבר שקורה בדרך כלל? פריצה של מסגרת התקציב? לא, בדרך כלל הכספים הקואליציוניים יותר מצומצמים, ואחרי שהממשלה מקבלת החלטה על היקף המסגרת, היא לא אמורה לגדול. אבל כאן, כנראה בשל דרישות חדשות שעולו אחרי מועד האישור בממשלה, הרשימה התארכה, פיזית היא כמעט כפולה מזו שחשף רביב דרוקר בשבוע שעבר, ומעבר למסגרת התקציב שהשתנתה, גם היעדים שלו נראים בעייתיים. הממונה על התקציבים למשל מטריע בחוות הדעת המצורפת להחלטה מפני תקציבים למוסדות התורניים שידקעו את התמריץ של החברה החרדית להשתלב בשוק העבודה ובעצם ינציחו עוד דור של אברכים עניים, כי יש פה הכפלה של הכספים לישיבות והגדלה של שכר המורים בחינוך החרדי והכפלה של התגמול לאברכים, והצעדים הללו לא רק שלא מתמרצים עבודה, אלא מצמצמים מאוד את הפער. כי זה מעודד, שוב, לאברכים עצמם זה מאפשר לחיות אולי בצורה יותר מכובדת מבחינת קיום, אבל בתמונה הגדולה של זה, זה מעודד את אורח החיים הזה, שהוא לא יצרני, לא מעודד השכלה, רכישת מקצוע עבודה, ובסופו של דבר מנציח את מעגל העוני ואת הנזקקות לתמיכה הזאת. כן, אנחנו לא חברה שמעודדת אנשים לא לעבוד. כן. אנחנו לא הדבר הזה. כן, זו הביקורת של ראש אגף התקציבים, שכמובן תיגרס בדרך לאישור הצעדים המוצעים על ידי השותפות הקואליציוניות, והסוגיה השנייה היא בכלל משפטית, כשהיועץ המשפטי של האוצר מטריע שתוכנית חלוקת תלושי המזון של אריה דרי, שיוצמה גם בתקופת הקורונה, לא יכולה לעבור, כי לוקחים פה מיליארד שקלים ומחלקים אותם כך שהמגזר החרדי מקבל באופן יחסי הרבה הרבה יותר תמיכות מכפי חלקו בבעיית אי הביטחון התזונתי של האוכלוסייה. זאת אומרת, סליחה שאני מנסח את זה בצורה גסה, אבל עניים חילוניים יקבלו פחות מעניים חרדים? בעיקר עניים ערבים. לפי איזה קריטריונים בעצם? בעיקר החברה הערבית. אז זהו, לקחו פה קריטריונים שהונדסו מהר מהר בתקופת הקורונה, בשנת 2020, ולמרות שאנחנו כבר לא במצב חירום, אלא במסגרת תקציב מסודרת, שכפלו את הקריטריונים האלה לתקציב תוספתי של מיליארד שקלים, והדבר הזה, לטענת היועץ המשפטי, אסי מסינג פשוט לא יכול לעמוד, לא במבחן בגס, לא במבחן השכל הישר. לא, אבל השאלה שלי היא איך החוק מבדיל בין ערבי לחרדי בפועל, כי אני מניח שלא כתוב בחוק ערבים או חרדים. כן, זו שאלה טובה, אני מניח שהרשויות המקומיות שבהן מדובר, למשל דרגת הפריפריאליות שלהן, אזורי הספר שבהם הם נמצאים, אתם יודעים, ירושלים למשל, שהיא עיר שהכנסותיה גדולות ויכולה לסייע לתושביה, אבל התושבים עצמם עניים, אז היא תקבל כנראה יותר מכפי חלקה באוכלוסייה, ואולי ערים אחרות ברשויות ערביות יזכו לפחות. בכל מקרה, ההשוואה החלק המקצועי באוצר לחוות הדעת שלו, כן, לא משאירה מקום לספק שהכסף הגדול לא יגיע למקומות שבהם אנחנו באמת זקוקים לתמוך בביטחון התזונתי של האוכלוסייה. ואז יש פה בסך הכל ארבע בעיות: הגדלת המסגרת התקציבית הכוללת, הערכה של רשימת סעיפי התקציב הפוליטיים, ישיבות, אולפנות, יהודה ושומרון וכן הלאה וכן הלאה, שהממשלה מעבירה משיקולים קואליציוניים, פעילות בניגוד לאינטרס ארוך הטווח של המשק לשלב את החרדים במעגל העבודה, ופעילות בניגוד לכללי המנהל התקין בכל מה שקשור לקביעת קריטריונים לחלוקת תלושי המזון. כן. זה בעצם המחדל או הסיפור הגדול שאנחנו עומדים בפניו בשעות הקרובות. וזה עוד בלי קשר לענייני הארנונה, שעיריות חזקות יעבירו כסף לעיריות חלשות, שכמובן חשוב לחזק את הערים החלשות, זה ברור, ברור, ברור. כן. אבל זה תפקידה של המדינה ולא תפקיד העירייה החזקה יותר שתושביה משלמים את הארנונה הגבוהה.
נכון, כאן יש שאלה ערכית, האם המדינה צריכה להפריט למעשה את החובה שלה לדאוג לצמצום הפערים בישראל, כי כשאתה מטיל על עירייה מוצלחת, כמו תל אביב או גבעתיים או רמת גן, את החובה לשאת בעלויות של רשויות מקומיות שפחות מוצלחות, או רשויות שפרופיל התושבים שלהם הוא קטן יותר, אתה אומר, לא משרד האוצר ידאג לתושבים, אלא באופן ישיר משלמי הארנונה, נקרא להם באופן גס עשירים, יסבסדו את העניים. עכשיו, הדבר הזה עלול לפגוע גם ברמת החינוך, גם במצוינות בניהול העירוני, איזה תמריץ יהיה לראש עיר להצטיין בתפקידו. בדיוק, וגם זה לא שאין את מס הכנסה או מע"מ או מכסים שונים שלוקחים מהאזרחים ואמורים לחלק אותם בצורה כזאת שתתמוך במקומות נזקקים יותר, אבל עכשיו שגם את המיסים העירוניים לוקחים. אוקיי, מתן, אנחנו חייבים לסיים, אבל תודה רבה. תודה, זה היה מעניין ומכעיס גם יחד. ביי, לשירותכם תמיד. הם טוב. בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. הלו? הלו? שלום. מעניינים. הלו? מה? זה היה מאוד מבלבל. זה היה ממש מפתיע. חשבתי שאתה מעלה מאזין. לא, לא, לא. ממש לא. סתם רצף מחשבות שנקטע. אני פשוט, יש את העניין הזה עם טלי גוטליב. כן. שכתבה, רגע, צריך למצוא את זה כי... בוא נראה. כאילו, זה מטורף יותר מכל הדברים שקרו פה בימים האחרונים. מה כתבה? היא כתבה לשר התקשורת, סמכות להפסיק שידורי תקשורת בעת מצב מיוחד ובעת חירום בעורף, כפי שהכריזה הממשלה. אדוני השר, זה הזמן להשתיק את שידורי 11, 12, 13 במסגרת סמכותך לפי סעיף 13 לחוק הבזק, בשנאה ובשקרים ופגיעה בחוסן הלאומי לידי ערוצי תקשורת, תועמלנים ופוגענים משיבים באופן היחיד שהם יבינו. אבל על רקע מה? זה מה שניסיתי להבין. זה בטוויטר שלה לפני 9 שעות. מה לפני 9 שעות? 12. זה היה אחרי הביצוע של נועה קירל ב-11. בטח... לא, זה בעשר. היא עלתה את זה בשעה עשר. בעשר? בעשר. בחצות ודקה. חצות ודקה. כתוב חצות ודקה. כתוב לי עשר ודקה. אז אולי את על שעון ליברפול בגלל... יכול להיות. איזה בושות. עכשיו, זה כל כך מופרע ומסוכן. ואני צריך גם מיד להגיד... גם עיתונאי הימין מיד יצאו נגדה, ראיתי עמית סגל והרל סגל, כי זה כל כך מטורף ותלוש, ובאמת, אתה יודע, מה שמדהים, כל פעם אתה חושב שיש לך, כאילו, אתה יודע, הגעת לקצה של המשוגעים, אז באה טלי גוטליב כזה ודוחפת את הגבול עוד. מה את רוצה? מה את רוצה? איך את כאילו גם, בתור מישהי שהיא, הרי היא עורכת דין, כן? זה שהיא בוחרת להגן על אנשים, ממש... מישהו צריך לעשות את העבודה המלוכלכת הזאת. כן, אבל השאלה היא איזו מידה של תשוקה ואהבה. זה, פה אני מסכים איתך. אתה עושה את העבודה הזאת, בוודאי כל אדם ולו הרוצח השפל ביותר, זכאי לייצוג משפטי. זה, על זה החברה שלנו. כמה מהר רצים כדי להתנדב למשימה. זה גם המיתוג הזה. בדיוק, ואיך כבר... זה גם בעיה. תעשה את זה פעם אחת בקריירה שלך. ואז... מישהו שמזדהה עם כוחנות ואלימות ותוקפנות בצורה הזאת, לא פלא שמגיע גם טוויט כזה, שהוא, אתה יודע, סך הכל עוד שלב בהמשך קריירה מפוארת של התבטאויות מטורפות שלה וקיצוניות, אבל דבר כזה, לסגור את כולם, כי מה הם אמרו? מה הם אמרו שלא טוב? אפילו לא אמרה, היא אפילו לא נמכה וציינה, אבל זה מספיק שהיא כועסת, כי יש מספיק אנשים שתמיד יש בהם אנרגיה של ריב. אנשים, כאילו יש מספיק אנשים שהם סוחבים איתם מרמרה או כעס או whatever. אגב, מכל חלקי האוכלוסייה, מכל הצדדים של המפה הפוליטית, זה לא משנה, יש אנשים שקמים לריב, ואם אתה מעמיד את האנטנה הזאת כמו קולט ברקים, אז יש תמריצים לזה. כן, אבל אני ראיתי... אתה יודע, זה גם לא סימטרי. בוא, כאילו מבחינת התבטאויות, אלימות ומשוגעות, זה בהחלט לא סימטרי. זה לא חשוב.
זה לא חשוב בעיניי. זה קצת כן חשוב, כי זה נותן לך איזושהי תמונה גדולה של... כן, אבל זה תרבות. זה תרבות שאני לא יודע אם יש ערך בלספור באיזה צד יש יותר נקודות בה, כי אז זה גם מזין את תרבות הריב לכשעצמה. נכון, אבל גם להעמיד פנים כאילו זה לא, כאילו זה כן אותו דבר. כן, בסדר, אז זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אז מה? זה מה שאני אומר. אז מה? וכן, גם יש קונצנזוס, עכשיו גם עברתי על התגובות בטוויט הזה, שיש קונצנזוס באמת של אפילו האנשים הקיצוניים בטוויטר שיוצאים נגד טלי גוטליב. משהו לא טוב קרה שם כנראה אתמול. משהו מאוד מוזר. אני ראיתי סרטון של טלי גוטליב שבאמת לא ידעתי מה להרגיש כשראיתי אותו. יש סרטון של הרוקדת, ריקודי עם כזה. את שלחת לנו את זה לפני כמה ימים. ברור, כי אני לא, אני צופה בזה. זה ריקודי עם, אבל איזה ז'אנר זה נחשב? זה עם או משהו סלוני כזה? זהו, היה תחושה סלונית. הרגשתי בסלון. כזה. והיא כאילו מסתובבת ורוקדת. ורוקדת ממש כאחד האדם. ורוקדת וקורצת לאנשים שם, קורצת להם ועושה סיבובים. מסביב כזה יש ציורים של ריק ומורטי. של ריק ומורטי, שזה נורא ביזר. מה קורה שם? מה קורה שם? זה באמת... נעלה את הסרטון הזה לקבוצת הפייסבוק החדשה שלנו, בוקר חדש. כן, כן, נעלה את זה. אתה מסתכל עליה ואתה אומר, היא כמהה לחום. באמת, כאילו... כן. היא רוצה, לא יודע מה, אם רק מישהו היה שם... נכון, אבל... אני לא יודע, אולי זה סתם השלחה שלי, אולי זה סתם אני ממציא, אולי זה ככה עושה לי איזושהי רציונליזציה כדי לשמר אותה אנושית. זהו, בדיוק, שיש לי בעיה איתו. כבר כאילו קצת קשה לי עם הז'אנר הזה של אני אומרת אמירות פשיסטיות בבוקר, אבל בערב אני רוקדת ריקודים סלונים, ובואו עכשיו זה יגמור לכם את הראש. זה כאילו הז'אנר על שם מירי רגב. של אני מחורפנת, רוקדת עם אנשים שצועקים שיסרף לכם הכפר, אבל דגים... אין לי כוחות, אין לי כוחות. דגים כל שבוע, כל שבוע דגים, גם כשהיא בחול עם מעלה דגים. כן, אז די. מדי שישי, שירו שהיא כאילו בעצם האימא האהובה והמסורתית. זה ממש מבאס אותי. וגם, אולי זה לא רק כזה דבר רע לשמור על רשמיות אם אתה חבר כנסת. כאילו, ואת זה אני כן יכול להגיד שאין סימטריה. שיש סימטריה, סליחה. הם נורא מתאמצים כולם, בעידן הרשתות החברתיות, להיות אנשים נגישים וש... אל תהיו נגישים, תהיו. רציניים, ענייניים, קרים, מחושבים, כפי שהכוח הענק שיש לכם בידיים מחייב אתכם להיות. כן. אל תעשו שכונה, זה מרגיז אותי, זה לא מגניב, זה לא חם ונחמד, זה משוגע. שטובת הציבור תהיה לנגד עיניכם מבחינת עבודה ועשייה בדיוק. בצורה עניינית, ולא איך תצאו טוב בטוויטר. כי זה גם לא יוצא טוב, בדרך כלל הוא לראייה רוקדים עם מטורללים. לא, יוצא טוב בטיקטוק. טוויטר לא, בטיקטוק זה פגז, פגז. אגב ניתוק. כן. אגב ניתוק. כן. אגב ניתוק. ביום חמישי, אחרי התוכנית, לבת הזוג שלי יש, היה לה יום הולדת, וכאילו ביום הולדת אנחנו לוקחות אחת את השנייה לכל מיני דברים שלא עשינו בחיים. מה היה נגיד בעבר? כזה ללכת, אתה יודע, לקיר, למקום ששוברים בו דברים, או לעוף, כאילו, כל מיני דברים כזה. פעילויות. פעילויות אבל מצחיקות, שיש להם כאילו קטע, שזה כזה מצטלם טוב ומצחיק. כאילו מצחיק. אני אוהבת לצחוק, עכשיו לא עכשיו מסעדה, מסעדה, לא מסעדה. תקחי אותי למשהו שלא הייתי בו עוד. אז לכבוד יום ההולדת שלה, אני לקחתי אותה לשחק גולף. עכשיו לא סתם מיני גולף, כן? לא זה, גולף קיסריה. מקסי גולף. מקסי גולף. אפילו לא געש, קיסריה. קיסריה, כפה. גם בגעש יש סצנה? אני חושב שהוא חצי מסלול בגעש, אם אני... לא, המסלול המלא, המסלול המלא. עכשיו הקשר שלנו לגולף הוא כמובן אפס. לקחתם מורה, מדריך? כן, לקחנו מורה. את אייטן, מתוק, וגם כזה, לאחרונה אנחנו רואות כזה יורשים, אז אמרתי, טוב, בוא נעשה יום בילוז', נלך, גם אחרי זה הלכנו לספא, ששם, שהוא כמובן מותאם, לאחרי ששיחקתם גולף, מושלם. אז המסאז' הוא מותאם למשחק. אני הולך רק לספא שמותאם לקריקט. זה הצורה של הגב שלי. איפה נוגעים בך? אני לא יכול לספר את זה. אוקיי, אוקיי. אז הגענו למועדון. ואיך היה?
הגענו למועדון ועשינו שיעור עם מדריך מתוק שלימד אותנו כזה הכל על המשחק, ואז הוא אמר, אז היום תלמדו מה צריך לעשות בשביל לשחק גולף, ובראש כמובן ענינו להיות עשירות רצח. ועניין אותי מה גרם לו להפוך להיות שחקן גולף. כאילו, איך אתה פשוט בא ואתה... כאילו, הרי זה לא ספורט שמלמדים בבית ספר. זה לא איזה משהו כזה, זה אין, כאילו, אולי יש חוג, אבל כזה, זה לא כזה שיחקנו בשכונה עם הקל. כן, מתי אתה מגלה שאתה טוב בזה? בדיוק, מאיפה הרצון לגלגל כדור קטן בקר דשא לתוך גומה? כאילו, מה, מאיפה זה בא? והוא נתן הסבר מאוד מאוד פשוט, שאבא שלו היה מדריך גולף. הוא בעצם גדל במגרשים האלה. וסלל. וסלל, כי מה יותר, מה יותר מלהיות עשיר מלגדול עם כפית זהב בפה? לגדול עם מקל גולף. רגע, מי ניצחה בגולף? הצלחתם להקות? זה לא פשוט. בקות חזקות כאלה? הייתי מדהימה, ותקשיבו, זה לא באמת ספורט. לא. זה לא ספורט. אתה נוסע עם רכב מנקודה לנקודה. בסדר, אתה עושה תנועות עם הגוף שלך. אבל זה קשה. אבל אתם יודעים מתי מצליחים לתת חוותה חזקה? הגונה. כשמשחררים, כשלא מתאמצים. זה עד כמה זה לא ספורט. אני מרגיש פה מטאפורה. יש כאן מטאפורה לחיים כמובן, אבל בעיקר המסר העיקרי זה שקל לך כשיש לך הרבה כסף. זהו, היה שם מלא עשירים, כאילו התחככתן בשמנה, התאסלטה. כן. ואתה יודע איך הם נראים? אני יודע בדיוק איך הם נראים. לא, אבל הם הלכו עם מטריות, אבל השמש... איזה סטייל. זה ספציפי, איזה סטייל. נורא. נוחה ספציפי. וכזה כל פעם זה לא היה לנו נעים, סיפרנו כל מיני בדיחות כזה של, השארנו כזה את הדברים ברכב של הגולף, וכזה, מה, אפשר להשאיר כאן, או שמישהו יגנוב לנו? למה שמישהו יגנוב לנו? אנחנו לא, חשנו לא נעים. את יודעת מה הייתם צריכות לעשות? לקחת הרמקול של JBL, כזה בעגלת גולף, ולשים עומר אדם. מדהים. הרבה משחקני הגולף בקיסריה הם דווקא אנשים, לא יודעים הרבה, אבל יש בהחלט מאור עקיבא, השכנה, שבמסגרת הספורטיבית, באמת הונגש הספורט לילדים מאור עקיבא, ואני בפעם היחידה האחת ששיחקתי גולף בחיי, זה היה עם אלוף הארץ, והוא מאור עקיבא, אלוף הארץ לפני כמה שנים, וחבר שהוא חזק בספורט, שהוא עשה את החיבור, זה היה קשה, זה היה קשה, זה כמובן, כדי להיות טוב זה ממש, תקשיב, זה ספורט. זה נכון שזה אנשים עם כסף וכוח והרבה נטוורקינג יש בחיבורים בין כל האנשים שמשחקים. ברור, משחק זה 4-5 שעות. ואתה הולך ואתה זה ואתה מדבר. יו, איך אני רוצה ואתה מחליף, זה. ואתה מחליף כן, מחבטים. כן, אתה סוגר עסקאות נדלן במהלך ה... אתה כבר מקבל היתר לבנייה של השכונה עד שאתה גומר את המשחק. עד שאתה גומר כבר בנו חצי מהזה, כן. ממש. אבל זה היה לכם כיף? לכן? מאוד, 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 מאוד. תחזרי? לא, כי כבר זהו, עשיתי את זה. כן, סימנת את זה בבקט-ליסט, כן. וכנראה שאני לא אחזור, ואני אעבור לעשות ספורט. בסדר, רעיון יפה, אבל, כן, מאוד. באמת. תודה, בנים, תודה, תודה. אבל זה כל כך סליחה, נשי, שאת לא יודעת מי מכן ניצחה, או שלא פתחת עם זה אפילו את הסיפור. כי אני הייתי ממש מתחיל בזה. לא, כי לומדים, זה עדיין אנחנו, אין כאן, לא ספרת נקודות, מי הכניסה יותר פעמים את הכדור לגוב. בשיעור ראשון, לוקחים כזה כדור, ומנסים לחוות בו כמה שיותר רחוק. זהו. אבל מי חוותה יותר רחוק? איזשהו מטריק קיים? היא יושבת מולך. יפה. זה מה שרציתי לדעת. אני מדמיין שיעורי ספורט בקיסריה, שמורה לספורט מגיע, אומר, קחו כדור. קחו כדור. קחו כדור, גלגלו אותו בדשא. בוקר חדש. טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. שרון דודוביץ', בוקר טוב. היי שרון. בוקר טוב, hey, בוקר אור, בוקר חדש. בוקר חדש, היי. בוקר בברכות על התוכנית החדשה. תודה רבה. עלו והצליחו. לא, אנחנו נצטרך לעשות עוד חדש גם וכזה. נכון. נראה, נראה, צריך לחשוב על כיוון, זה לא ככה מהרגע להרגע, שולפים עוד. נכון, נכון, לא, זה גם פינת ה... עוד צריך לשבת, צריך שבעה מסודרת. זה אפילו יותר חשוב מהפינה עצמה, לדעתי. מה שלומכם? בסדר גמור. טוב, אני איך דיברתי עם האירוויזיון, אז אני לא אדבר. כן, אבל שרון הוא ביג פן של האירוויזיון. כן, הוא ביג פן, I know, I know. עשה גם, ראיתי בבוקר, עשרות ציוצים לאורך השידור. איזה מלך.
שרון, אתה יודע מה זה 362 נקודות בגימטריה? חד קרן. יפה. את לא תפילי אותו עם א' ב' כזה. הוא יכול להגיד לך זוכים שנים. אני רק רוצה להגיד שהימרתי אתמול על ארבעת המקומות הראשונים בול מה שיצא. באמת? אני לא מבין בספורט כמו שאני מבין באורוויזיון. אשכרה. אבל יכולת להמר אגב, יכולת לשים לו ווינר, אני לא יודע איך קוראים לו ווינר. אני עדיף שלא, כשאני מאמר את הצעה יצאת אחרת, כאילו לא משנה מה. אפרופו אירוויזיון, ואתמול היו כמעט 40% שראו בפיק את נועה קירל. 38.5%. עוד גאווה ישראלית שנגיד לא אירוויזיון אבל משהו בסגנון פסטיבל השירים של סן רמו. היום יש קבוצה ישראלית בכדורסל שמשחקת בגמר אירופי. הפועל ירושלים בכדורסל משחקת במפעל שנקרא BCL, זה לא המפעל הראשי, לא העיקרי, אבל בהחלט חשוב. זה ליגת האלופות של הכדורסל, למרות שזה המפעל השלישי בחשיבותו מבחינת... קוראים זה ליגת האלופות ואין שם אף אלופה, זה באמת כמו שיקרו לאירוויזיון אליפות העולם. זה כמו שיהיו מדינות מאסיה ואוסטרליה באירוויזיון. משהו כזה, כן, גם ישראל. אז נכון, אבל לא משנה, זה מפעל אירופי והפועל ירושלים הזה זכתה 19 שנה בתואר אירופי. מי עושה להם את היחץ? איך לא ידעתי? מה זה? כי אין להם, אפילו קמצוץ מהיחץ, יחץ של נועה, שאני לא עובר חצי שעה בלי שאני רואה עוד איזה קטע. או של מכבי תל אביב כדורסל, כן, זה גם נכון, האמת. ויש באמת, יש שם איזה 4,000 אוהדים של הפועל ירושלים שנמצאים בספרד, הגמר הוא נגד קבוצה מגרמניה. אבל אני רוצה להתעכב על משהו אחר. אנחנו בישראל לא כל כך אוהבים זרים, אתם בוודאי יודעים את זה. וגם בספורט לא ממש אוהבים זרים, נוטים להאשים אותם בכישלונות, נותנים לרדות בהם, תמיד איפשהו זה איזשהו זלזול, אלא אם הם עונים על שני פרמטרים. האחד שיש בהם איזושהי ייחודיות, ושני כמובן שהם מצליחים, אחרת לא תתחבר עליהם, אתה תזרוק אותם מכל המדרגות. ולהפועל ירושלים בכדורסל יש זר, יש מאמן כדורסל מסרביה, שהוא לפחות כל מי שעוקב בטח בכדורסל הישראלי וגם בספורט, הוא באמת באמת תופס את הלבבות של כולם. הוא בחור שקודם כל, כשאתם רואים אותו, הוא נראה שונה. זאת אומרת, בחור גדול, לבוש עם וסט, הוא כאילו יוסי סייס, אבל, אבל של סולן להקת רוק פינית. ככה הוא נראה. ויש בו משהו, כן, יש בו משהו אמיתי. הוא מאוד מאוד אוהב את המשחק, הוא מאוד מאוד אוהב את השחקנים שלו. קריזמה, יוניקנס, נרב אנד טאלנט. הוא סרבי, אבל הוא סוג של פולניה. הוא כל הזמן אומר, אנחנו יכולים לשחק טוב יותר, וצריך לעשות טוב יותר, והוא תמיד כאילו דוחף את הקבוצה שלו, שהיא יחסית לא יותר מדי מוכשרת, באמת לגבהים ולהישגים. אבל כל זה, הוא באמת בחור נורא קשוח, ורודה כל הזמן, אבל אוהבים את זה. בסוף השבוע הזה זה קיבל איזושהי תפנית. לפני מספר ימים אמא שלו הלכה לעולמה. ולמרות זאת הוא החליט כמובן להיות עם הפועל ירושלים, עם הקבוצה. וכשהפועל ירושלים ביום שישי האחרון ניצחה בדרמה מאוד גדולה את הפייבוריטית את השחייה, תנריף, 69-68, פתאום ראו משהו מהמעטה שלו, מהמעטפת, נשבר, יורד ואפילו דמה ובכה, והוא אמור לקבור אותה ביום שני, מחר, והיום הוא מתמודד על תואר. ופתאום איזושהי סיטואציה הופכת את הבן אדם מאוד מיוחד הזה לעוד יותר, להופך את זה פתאום לקשיחות, לרגישות, ואולי זה זר שבישראל כן יאהבו. כן, ואני חושב שהבכי שלו בשישי באמת ריגש אפילו את הציניקנים הגדולים ביותר. וכמובן הוא לא יהודי, ואמא שלו לא יהודיה, וכל מיני חוקים של הבאה לקבורה ושבעה לא חלים על, אצל נוצרים זה כמובן אחרת לגמרי. ועל אביב גפן. רביב גפן אבל קיבל אישור מרב. על יהודים היהודים ורביב גפן רב ופיקוד העורף גם. אבל זה באמת כאילו אם הם לוקחים את הגמר ואז יום אחרי זה הוא קובר את אמא שלו, זה חתיכת טלטלה רגשית, אנושית ממש. זה סימבולי, זה אומנם לא, והיה מדהים לראות גם את הקהל של הפועל ירושלים מגיע ונותן הופעה תורפת. כן, ביום שישי, וזה קהל כן. שחלקו הגדול אגב שומר שבת, ושם זה נכנס לשבת, והיה משהו מאוד מאוד ייחודי ויפה, ונאחל להם כמובן בהצלחה. הרבה. נעשה צפייה משותפת, חצי מדינה. מתי זה? גם... מתי זה משודר? הערב בשעה 9. נבלתי, חשבתי, אנחנו נעשה צפייה, לא. התוצאות שעתיים לאחר מכן. בוא נראה כמה נקבל מפולין הפעם. אז זה אולי...
אוקיי, כן. אולי שנועה קירל תעשה בקונקשן חזרה. שתעבור, האמת, שתעבור לכבד, להרים, אה? שתעבור לשחק כדור, בואי, היא יכולה להביא את הניצחון. אם היא צריכה להפוך שיר סבבה למקום שלישי באירוויזיון, היא תוכל גם לעזור להם בניצחון בכדורסל. כן, כבר יש לה את הסוף, שזה כמו עידוד כזה, נכון? נכון. יו, ניקום, הפועל. שרון, תודה רבה. ביי, שבוע. ביי, שרון. סיימנו, נתראה מחר. מחר בוקר חדש. בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי.